השיעור יהיה לרפואת עופרה בת סילביה, שיהיה לה רפואה שלמה. אמן, אמן. כל כך הרבה אנשים חולים היום, זה מפחיד. אי אפשר להאמין, כמויות כאלה של אנשים, צרות, בעיות, בלי סוף. אנחנו שבועיים לפני ראש השנה. ראש השנה, רוב החילונים פה בארץ אפילו לא יודעים מה זה. זה עצוב כל כך. המצב של עם ישראל כל כך עצוב. אם אתה עומד עכשיו בתל אביב, אתה שואל 1,000 איש בתל אביב, אחד אחד, בואי נה אדוני, מה זה ראש השנה? תחילת השנה. זה כל מה שהוא יודע. לא, אף אחד מהם לא יודע שראש השנה זה יום הדין, דנים עוד כל השנה הבאה שלהם יחיה, בריאות, פרנסה, שלום בית, ילדים, דיכאונות, צרות, סרטן, מחלות, מה לא? טרוריסטים, פיגועים, הכל נקבע בראש השנה. אפילו הם לא יודעים, הולכים לכנרת, משחקים מתקורות, שש בש, ערומים, מסתובבים, שוחים, אין להם אפילו הבנה ל-80% מהעם, שעכשיו דנים אותם, לא רק על השנה האחרונה ומה יהיה בשנה הבאה, לכל ה... לנצח נצחים. כתוב, כולם עוברים לפניו כבני מרון. מה זה בני מרון? פעם היה כבשים שנולדים, בדיר שם יש כבשים. היה שם כזה, מין פתח כזה, ובצורה משולש, וכל הכבשים רוצים לברוח. אז אחד עומד שם, יש מקום רק לכבש אחד לצאת. כל פעם מצליח כבש אחד להיכנס. כל כבש שעובר הוא סופר, אחד, שתיים, שתיים, עשירי עושה אליו סימן עם צבע, שזה להשם, כי המעשר, נותנים את זה לבית המקדש, כן? אז ככה הכבשים כולם עוברים, כולם עוברים, כל אחד עשירי, מסמנים אותו, הולך לשחיטה, כן? הולך לבית המקדש. אז זה ככה, ככה כל האנשים בעולם, יהודים, גויים, זקנים, צעירים, כולם עוברים בדין לפני הקדוש ברוך הוא. ראש השנה יום הדין. למה ראש השנה נקבע יום הדין? כי האדם הראשון נברא 6 ימים לפני ראש השנה, חף ה' באלול, זה היה בריאת העולם. ביום השישי הוא נברא, נכון? העולם נברא 6 ימים קודם, הוא נברא ביום השישי, חטא כבר, איכשהו נברא חטא, והקדוש ברוך הוא אחר כך מחל לו על החטא, אדם הראשון, והיום הזה ראש השנה, זה היום הולדת של אדם הראשון. כל שנה, גמרת שנה, כל האנשים יצאו ממנו בעולם. הקדוש ברוך הוא דן את כל העולם, מדינות, למשל, כל מה שקורה היום, קסאמים נופלים פה, טילים, כל טיל, איפה ייפול, באיזה בית, איזה חלון יישבר, הכל נקבע בראש השנה. הכל. ואנשים רק היו יודעים את זה, כמה צרות היו חוסכים מעצמם, תקופת אלול, כתוב, דרשו השם ביותו קרוב. הקדוש ברוך הוא קרוב, אני לדודי ודודי לי. מה זה דודי? דודי זה הקדוש ברוך הוא, כן? אני לדודי, הקדוש ברוך הוא אומר, קודם כל אתה תעשה אליי צעד, פתח לי פתח כפתחו של מחט, ואפתח לך כפתחו של אולם. אתה תעשה את הצעד לקראתי, אני כבר אעזור לך בשאר הדברים. בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אתה רוצה להיות שודד, אני אעזור לך. אתה רוצה לחלל שבת, אני עוזר לך. אתה רוצה להתחתן עם גויה, אני עוזר לך. אתה רוצה ילדים מהגויה, מי מביא לילדים? אני נחליט אם היא תיכנס להיריון או לא. מה שאתה בוחר, אני איתך. אבל בסוף, נעשה את החשבון. עתיד אדם ליתן דין וחשבון. לפעמים בן אדם אומר, תראה איזה חיכרתי את הגויה, איזה השגחה, הייתי ככה וזה, היא השידוך שלי. תראה, אם השם היה כועס עליי, מה הוא מביא לי תאומים? ככה הוא חושב. לא יודע שכל מה שקורה מעכשיו והלאה, על הכל הוא יקבל עכשיו את החשבון. צריך לשלם על הכל, הוא לא יכול לברוח מזה. ככה זה העולם. הקדוש ברוך הוא עושה הכל חוץ מלהתערב בבחירה של האדם. כתוב, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אם תהיה צדיק או רשע, זה אך ורק בידיך. למשל, אם תהיה יפה או מכוער, לא שאלו אותך. זכר או נקבה, לא שאלו אותך. מי ההורים שלך, לא שאלו אותך. איזה שעה תיוולד, לא שאלו אותך. אם תהיה חכם או טיפש, לא שאלו אותך. אם יהיה לך חיים מלאים בכסף או חיים מלאים בעוני, לא שואלים אותך, הכל מוחלט לך מראש. רק דבר אחד הוא 100% בידיים שלך. הרשות ביד כל אדם, אם להיות צדיק כמשה רבנו, או רשע כירובעם בן נבט. היה איזה מלך רשע עובד אלילים, הכתיא את העם. אז הגמרא מביאה 2 דוגמאות קיצוניות. משה הוא היה צדיק, הוא בחר להיות צדיק.
ירובעם בחר להיות רשע, הוא היה רשע, ומה שהוא בוחר, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. אבל בסוף מתחשבנים, יש דין וחשבון בסוף. כתוב, עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. הכל מוקלט. אם אתה רואה היום מכשירי הקלטה, וידאו, טלפונים, הכל מוקלט, מצלמות, אז ברור לך שהקדוש ברוך הוא מקליט הכל, כל העולם שלו. אם הוא נתן לאנשים שכל לעשות מכשירי הקלטה, אז ודאי שהכל אצלו מוקלט. ואדם בא לשמיים, הוא מקבל אלם. תחשבו עכשיו על זה, תחשוב. עכשיו אתה עושה עבירות, גונב מפה, מרמה שם, עושה ככה, בוגד, הכל אתה עושה. ואתה אומר, איזה גאון אני, איך אני עובד על כולם, אף אחד לא עולה עליי. ככה 10, 20, 30 שנה. יום אחד אתה מגיע לשמיים, בסוף כולם מתים. יש לך שנה משפט. למה אומרים שנה קדיש על הנפטרים? משפט י"ב, י"ב חודש, שנה משפט. לזה אומרים קדיש שנה על הנפטרים. בן אדם מגיע לשמיים, שם זה עולם האמת. איך שהנשמה יוצאת מהגוף, הוא מקבל חלחלה ופחד, פחד מוות, פחד נוראי. למה? דבר ראשון, מה עם כל הכסף שלי? יש לו חנות פה, יש לו בית פה, יש לו דירה שם, מישהו חייב לו כסף. דבר ראשון שהוא נלחץ, מה? זהו. אני מחוץ לגוף, הגוף שוכב מת, הוא רואה עכשיו אנשים באים, קום, תתעורר, אמבולנס, מאומה, בלגן, אשתו צורחת, הוא מרחף פה בחדר, הגוף זרוק, הוא לא יכול לעשות שום דבר. לא יכול לדבר, הוא צועק, לא שומעים אותו. ואז הוא פתאום מבין, וואו, נגמרו לי ככה החיים. איפה עכשיו מה אני אשם כל הכסף, לא הספקתי זה, לא הספקתי. עכשיו הוא מגיע לבית דין של מעלה, הנשמה עולה לשמיים, מתחיל לו המשפט. פתאום הוא רואה כל שנייה בחיים שלו, הכל על מסך. כל שנייה בחיים, כל החיים שלו, תמונה אחרי תמונה, במהירות, טק, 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 את כל החיים. יש אנשים שמתו מוות קליני, חזרו לחיים, הם מתארים את כל החיים. מהרגע שהם זחלו על השטיח כתינוקות, עד השנייה שהתחשמלו או שהייתה להם תאונה, הכל רואים מול העיניים, במהירות אבסולוטית. עכשיו תשאל, לפעמים בן אדם מת לחמש דקות וחזר לחיים. אין לו דופק, נותנים לו מכות חשמל, פאק, חזר לחיים. שואלים אותו, מה קרה? הוא אומר, אני עפתי פה בחדר, ראיתי שהדוקטור הזה בא, והאמבולנס פה, ועשיתם ככה, והאחות הזאת קרא לי את החולצה. הכל הוא מתאר. ואז הוא מתאר את כל החיים שלו. אז אומרים, איך זה יכול להיות? אתה היית רק מת חמש דקות. זה כמו בחלום. אבי חג'אני, היה עבריין אחד גדול מפרדס כץ, רק הוא לו סכין בלב. המקרה שלו פורסם בכל הבתי חולים בעולם. הוא היה 43 דקות מת. הגופה שלו נהייתה קרח כבר. אני ניסו אותו למקרר, כבר חיסו אותו בסדין, הוא התעורר. הוא תיאר את כל מה שעבר, את כל מה שהוא, איך נסו לבית חולים, ועלו על המדרכה, וכל החיים שלו הוא תיאר. והרבה, יש מיליונים בעולם שמתים מוות קליני, וחלק חוזרים לחיים, ומתארים מה הם ראו. עכשיו, השאלה היא כזאת, בן אדם היה מת חמש דקות, איך 30, 40, 50 שנה של חיים, הכל הוא ראה? כל דקה בחיים, הכל עבר לו. בדיוק כמו בחלום. בן אדם הולך לישון, המדענים אומרים, החלום זה 9 שניות. יש חלומות דקה, 2 דקות, זהו, זה עניין של כמה שניות החלום. בן אדם הלך, נרדם 12 בלילה, התעורר 12:03. 3 דקות נרדם, עוד לא הספיק לנחור, קם בבעלה. מה קרה, משה? אל תשאלי, אומר לאשתו, איזה חלום היה לי, ואז הוא מתאר 6 חודשים. נפלתי מאונייה, הייתי בלב ים 3 ימים, קרישים, בשמש, כבר השתגעתי, התייבשתי, פתאום באה אונייה, הרימו אותי, בסוף התברר שזה מחבלים, לקחו אותי ללבנון, הכניסו אותי באיזה כלא שם, 6 חודשים בועטים בי כל יום. אז אשתו אומרת לו, אני לא מבינה, אתה בסך הכל נרדמת 2-3 דקות, איך כל זה נכנס בחלום? 3 דקות. אז מכאן אנחנו רואים בדיוק מה שכתוב בתורה, שהנשמה יוצאת מהגוף, אין יותר את הזמן כמו פה. הכל שם זה הדמיה, סימולציה. לא כמו פה, פה יש עולם החומר. הזמן פה נקבע לפי מהירות כדור הארץ, לפי תנועת הגלקסיות, הכל פה נקבע לפי מהירות. למשל, כדור הארץ מסתובב 1,700 קמ"ש לשעה. 1,700 קילומטר לשעה. אם כדור הארץ היה מעט, במקום 1,700 היה מסתובב 850 לשעה, מה היה קורה?
יום יום היה נהיה כפול. במקום שיהיה 24 שעות, אני 48 שעות. 24 שעות יום, 24 שעות לילה. הכל היה מועט, כל החיים היו משתנים. היה לך פחות ימים בחיים. זאת אומרת, אתה רואה, הכל כאן זה בעולם החומר, לפי הכללים שהבורא קבע. ברגע שבן אדם יצא מעולם החומר, אין יותר חומר. הרי איינשטיין בעצמו אמר שזמן קיים רק איפה שיש חומר. אם אין חומר, אין את הזמן כמו פה. איך הזמן בעולם העליון? כמו בחלום. כמו שאתה עוצם את העיניים, ועכשיו אתה חולם שהיית 100 שנה באיזשהו מקום. וזה אמיתי. עם שיחות. 100%. או שאתה נופל מבניין. 5 דקות, סתם דומה, אתה מתעורר, כאילו, ואתה חלף את החלום. שלם. שלם. לא רק זה, לא רק זה גם, יש פה גם... שהזמן הכדור, חיים 900 שנה. זמן כמו פה, אותו דבר כמו פה, 900 שנה, 300 שנה, רק מה, הסיבה שפעם אנשים היו חיים מאות שנים והיום יחסית 70-80 שנה, בגלל שהעולם היה מאוד פרימיטיבי, כל דבר היה הרבה יותר איטי, כל התהליכים, כל דבר היה לוקח הרבה יותר זמן, לא כמו היום, היום תראה איך יש לך אמצעי עזר, מכוניות, רכבות, מה שאתה מספיק לעשות ביום אחד, פעם היה לוקח לאנשים שבועות, למשל רק דרך. ללכת עם חמור מעיר לעיר, היית חודש בדרכים. חודש, אתה רוצה עכשיו מפה לשם, היום אתה נכנס למכונית, שעה אתה שם. אבל איך זה משפיע בגוף? לא, כיוון שהיה הרבה בלי בחיים. כדי לעשות את מה, הרי אתה באת לעולם לתיקון, נכון? יש לך תיקון, אתה צריך לעשות. דוגמה, אם אתה עכשיו, דוגמה, הולך מעיר לעיר, נגיד אתה נותן דרשות, כמה זמן לוקח לך לעבור מעיר לעיר על חמור? שבועות. היום באוטו, אתה נוסע מפה לירושלים, שעת שם. אם עכשיו היית צריך לצאת לירושלים על חמור, לטפס בערים, על הסלעים, חודש עד שהיית מגיע. החודש הזה זה זמן שהוא בלי. אז החיים חייבים להיות ארוכים, לא תספיק כלום. מה תספיק? 4-5 נסיעות, נהיה 5 שנים כבר. סידר את זה ככה בעולם. בהתחלה שהעולם היה פרימיטיבי, כל דבר היה לוקח הרבה יותר זמן, אז אנשים חיו חיים יותר ארוכים. נוח לקח לו 120 שנה לבנות את הטבע. אם נוח היה חי היום, והיה בונה היום את הטבע עם עוזרים, פועלים. שלושה שבועות, אתה עובד בשיפוצים. מקסימום שנה. מקסימום שנה, מביא קרשים, מקדחות, ברגים, הכל, חומרי איתום, צ'יק צ'ק, מנופים. אז הוא היה צריך 120 שנה היום, שנה מספיק. זה מראה לך את היחס, תמיד, הוא חי מאות שנים, אבל מתוכם רק על הטבע הוא עבד 120 שנה. ככה היה העולם. בכל מקרה, נחזור לעניין. שם הכל בהדמיה, כמו טייס שנכנס לסימולטור, מבחוץ אתה רואה כזה חדר קם, כזה, עולה, יורד, אתה יודע, כמו בגני התערוכה, אתה עומד ב-180 מעלות, ברכבת הרים, אתה עומד במקום, אתה לא זז. כולם צורכים, אנשים מקבלים שם התקפי לב, למה? הם עובר להם עכשיו בתוך המוח חוויה כאילו שהם עולים, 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 ועכשיו זה נופל. כאילו אתה נופל מ-100 קומות, אבל במציאות אתה עומד במקום. מבחינת ידיעה, אתה יודע שאין סכנה. אבל אתה רואה שזה הרגש, הוא גובר על השכל. ובן אדם נכנס ללחץ. לכן אומרים, מי שיש לו בעיות בלב, שלא ייכנס. עכשיו אתה מסתכל על האנשים, כולם זזים ככה, כולם צורכים, כולם עומדים במקום. ככה זה בעולם הבא. מה שכתוב גן עדן, גיהנום, זה בדיוק אותו דבר. אין גוף, הגוף ירד לקבר. הנשמה עלתה לשמיים, הנשמה זה אנרגיה, אנרגיה רוחנית, היא אף פעם לא מתה. ובתוך הנשמה יש ניצוץ אלוקי שמחיה אותה, שהיא אף פעם לא תמות. והקדוש ברוך הוא, עכשיו הבן אדם, הנשמה יצא מהגוף, היא נראית כמו הגוף, רק בלי חומר. אם עכשיו היה לנו עיניים רוחניות, היינו רואים מישהו שמת, שנייה אחרי היית רואה אותו, יוצא מהגוף, ככה באוויר, צללית. צללית. ועכשיו אם היית עושה ככה, לא היית מרגיש חומר, אבל הוא קיים, הוא רואה, שומע, הכל, אין לו מגבלה. הוא רואה לכל הכיוונים, שהוא בתוך הגוף, הוא רואה רק קדימה. כשהנשמה יוצאת מהגוף, היא רואה לכל 4 כיוונים בלי הגבלה. בלי הגבלה, לאלפי קילומטרים היא רואה. אין לה מגבלה, הנשמה יכולה לקלוט כמות של אינפורמציה שמיליון איש ביחד לא יכולים לקלוט. אין לה מגבלה, זה נשמה אלוקית. כמו שהקדוש ברוך הוא לא מוגבל, הנשמה קולטת את הכל, היא רואה את כל הפרטים. למשל, שיש כאלה אנשים שהם אוטיסטים. יש איזה באנגליה, זה אוטיסט שחור אחד, גוי, שהוא
אתם יודעים מה זה אוטיסט? המוח הוא נוטרל, הוא לא מחובר לגוף כמו אדם רגיל. זה כמו רק נשמה, זה כאילו שאתה עכשיו בא מדבר עם נשמה. הגוף מנוטרל, הגוף לא מפריע לנשמה, זה רק נשמה. הוא לקחו אותו בהליקופטר, לא יודע אם ראיתם את זה, זה ביוטיוב. צייר, לקחו אותו בהליקופטר מעל אירופה, אנגליה שם, את כל לונדון, כל האזורים. לקחו אותו כמה דקות בהליקופטר, הסתכל על כל הבניינים, כל הכבישים, הכל, גשרים. הוא צייר הכל על הקיר, אין פרט אחד שהוא שכח. כל חלון, כל קו, כל דוד שם, הכל, הכל, הכל. אתה רואה את זה, אתה משתגע. אתה רואה מול העיניים שלך, של הנשמה, אין שום מגבלה. היא יכולה לראות עכשיו תמונה של כל העולם ולצייר לך את כל העולם, כל פרט, כל חור בקיר, הכל. כל המגבלה היא רק שהיא בתוך הגוף. הגוף מגביל את הנשמה. הגוף והנשמה זה אויבים. מה שהנשמה רוצה, הגוף שונא. מה שהגוף אוהב, הנשמה שונאת. זה הקדוש ברוך הוא מחליט הנשמה בתוך הגוף, וזה הניסיון של החיים. אם הגוף יתגבר על הנשמה, אתה רשע. אם הנשמה יתגברה על הגוף, אתה צדיק. אם אתה יושב כל הזמן לומד תורה, הגוף רוצה שחייה, רוצה ככה, רוצה אוכל, רוצה נשים, הגוף יש לו את הדרישות שלו. אבל אם הבן אדם מתקדש, הוא ממעט את התאוות. פעם היה אצלנו בישיבה בחור, הוא היה מאמן כושר של כל המפורסמים, במנהטן, שחקנים, הוא היה בנוי כמו אחר, ממש כולו שרירים, בחור נאה, נחמד, התחיל להתחזק, עזב את זה, בא לישיבה. הוא היה אדם מאוד יסודי, יש אנשים יסודיים, כל מה שהם עושים הם 100% בפנים. התחיל ללמוד, למד, למד תורה, התחתן עם זה אישה, יפהפייה. הוא יפה, היא יפה, היא בעלת תשובה, טוב, היא בכלל גיורת, טוב, התחתן איתה. תקופה, יום אחד הם באים אליי לשבת, אני רואה שהיא רוצה לדבר איתי, אבל מתביישת, מוצאי שבת, כבר הוא כבר הלך לשים את הכיסא של התינוק באוטו וזה, אמרתי לה, הכל בסדר? היא אומרת לי, אולי תדבר איתו. אני אומר לה, מה? אומרת לי, אני הלכתי למקווה לפני 10 ימים. כלל 10 ימים מאז שחזרתי מהמקווה, והוא לא נוגע בי. אמרתי לה, למה רבתם? היה ביניכם זריב? לא. לא יודעת מה להגיד לך. טוב, אמרתי לה, תלכי, תלכי לאוטו, הוא תכף יגיד, ניכנס להגיד שלום, אני אדבר איתו. הוא נכנס, בן אדם צדיק, בן אדם, היום הוא איש ענק, גדול, אחד הרבנים החשובים בעולם היום הוא. אבל אז הוא היה, אני מדבר איתכם לפני קרוב ל-20 שנה, זה היה. באתי אליו, אני אומר לו, מה קורה אחי, הכל בסדר? אומר, כן, נהנית בשבת, כן, הכל בסדר עם אשתך? אומר לי, כן, למה לא? אומר לו, נראית לי קצת עצובה וזה. עצובה? אומר לו, בוא נפתח קצת הקלפים. שאלתי את אשתך למה את נראית עצובה וזה, אז היא אומרת שאתה לא מתייחס אליה, וזה, היא חזרה מעמיק לפני 10 ימים. הוא מסתכל עליו, אומר לי, אתה יודע מה אני אגיד לך, אומר לי, מרוב שאני שקוע בתורה, אין לי יותר תאווה. אין לי תאווה. ואשתו יפהפייה, לא תגיד עכשיו איזה אחד שהיא מדוחה או משהו. אומר לי, מרוב שאני שקוע בתורה, זה הורג לי את כל התאווה. אני לא אפשר כזה דבר. חייבת לאשתך בכתובה, בחתונה, מה זה זה? אומר לי, כן, אני צריך לעבוד על זה. תראה לאיזה רמה הוא הגיע, שכבר התאוות של העולם הזה לא קיימות אצלו, לא אכפת לו מאוכל, לא... תראה מה זה כוח התורה. כמה שאתה מתקדש יותר, אין לך יותר תאוות, לרוץ, אתם רואים היום מביאים בחתונה גלידה, תוך שנייה 300 איש כמו מגנט. מי יוותר על הגלידה? אתה מכיר בן אדם שאוהב גלידה ויוותר על הגלידה? ירצחו בשביל הגלידה. מה קרה? נגמר הגלידה. לא, מה זה? מה, לא הביאו מספיק? בגלל שאנחנו כמו בעלי חיים. מי שהוא לא שקוע באמת, הוא כמו בעל חיים. מה הוא מחפש כל היום? רק תענוגות רגיעות. תענוגות. ספורט, נשים, אוכל. מה הוא מחפש? טיולים, משחקים, הרפתקאות, אקשן. כדורגל קצת, רק דברים של שטויות. אבל בן אדם שהוא ברומו של עולם, הוא צוחק על זה, אומר, מה, תראה על מה אנשים שורפים את החיים שלהם. כשרבי שמעון בר יוחאי יצא מהמערה אחרי 12 שנה שהוא למד תורה, התחבא, הוא הסתכל, אנשים חורשים את האדמה, הוא אומר, מה? עוזבים חיי עולם ומתעסקים בחיי שעה? מה, הם כאלה מטומטמים? הוא היה בכזו רמה של קדושה,
הוא לא הבין איך יכול להיות שבן אדם במקום ללמוד תורה חורש את האדמה. מה, אנשים משוגעים? מי יוותר על עולם הנצח בשביל השטויות האלה, לנטוע עגבניות? זה רמות שהאדם רגיל, הוא בכלל לא מבין מה רוצים ממנו. כמובן שהכל מתחיל בהדרגה, קודם כל צריך להוכיח לאדם את האמת. אחרי שהוא רואה את האמת, הוא צריך להיות טיפש כדי להתעלם ממנה. כמה פעמים אני דיברתי עם חלק מכם, אני לא מבין את הראש שלכם, זה לא יכול להיות. אני מדבר עם גוי באמריקה, גוי, גוי גמור. בחיים שלו לא שמע מיהדות, לא כלום. בא שיעור שניים, מתחנן אליי, אני רוצה להתגייר. אני אומר לו, עזור, מה אתה צריך את זה? תשאר גוי צדיק, אל תרצח, אל תגנוב, תעשה כמה מצוות, יש לך גן עדן של גויים, מה אתה צריך עכשיו להיות יהודי, לשמור שבת, תצטרך ללכת למקווה, להקפיד מה אתה אוכל, מה אכפת לך, אתה מותר לך לאכול הכל, מותר לך שיהיה לך חברה, אתה לא צריך לשמור שבת, חיים קלי קלות, אתה יכול ללכת לגן עדן של גויים, אם אתה לא רוצח, ולא עובד עבודה זרה, ולא אוכל שום דבר אלא אם כן הוא מת קודם כל, כן, ואתה שומע לכל המשטרה ובתי משפט, ואתה מאמין באל אחד, אתה לא עושה גילוי עריות עם אחותך, עם אמא שלך, שזה רוב הגויים לא עושים. ושבע מצוות בני נוח, אתה לא רוצח, אתה הולך לגן עדן של גויים, מה אתה רוצה יותר טוב מזה? אלפים של גויים במשך השנים, מה פתאום, מי רוצה את זה? אני רוצה להיות יהודי, אומר לך. אני אומר לו, אבל למה? הוא אומר לי, אני רוצה the real thing. מה, הקדוש ברוך הוא נתן תורה לקבוצה מן העולם, את התורה שלו, אמר להם כך וכך תעשו. ואתה אומר לי, לא, אם אני יכול להצטרף לזה, ואני אומר לו, אבל יהיה לך קשה, זה לא כל כך קל כמו שאתה חושב. קיצור, הם לא מוותרים. אתה צריך לראות איזה מסירות נפש. יש איזה אחד, אבא שלו, העורך דין של אובמה. העורך דין האישי של אובמה, מבברלי הילס. בחור שחור, נאה, כולו שרירים, גדל בווילה של 20 מיליון דולר, מפורסם, אבא שלו קליבר רציני, מהאנשים שמריצים את אמריקה. התחיל לשמוע דרשות שלי, בגלל שיש לו כמה חברים יהודים שם בלוס אנג'לס, נתנו לו כמה דיסקים. הבן אדם בא לשיעורי תורה, יושב בשיעור גמרא, משהו מדהים. קיצור, עכשיו הוא התגייר, אבל אני לא... כמה אני התחננתי לב לא להתגייר, כל שעה היה מתקשר אליי. כל שעה, עכשיו שלחתי לו תפילין. כל שעה, נו, אתה חושב שהבית דין יסכים שאני אבוא השבוע? כל שעה מתקשר. אני אומר לו, מה אתה בלחץ? אומר לי, מה זה? כל שנייה שאני לא יהודי זה הורג אותי. בטח מגיירים, יושב עכשיו בישיבה, לומד כל היום תורה. עשיתי שיעור בלוס אנג'לס, באיזה וילה ענקית, הוא הראשון שהופיע. עכשיו, בעלי הבית נבעלו. מה רואים? נכנס בריון כזה שחור. מה הוא עושה פה? אמרו, וואלה, שלא באו פה לעשות פה איזה מאומות. אז כשאני נכנסתי, ישר באה אליי בעלת הבית, תגיד, אתה מכיר את הבחור הזה? אני אומר לה, כן, תירגעי, הוא צדיק, אל תירגעי. אומרת לי, נבהלתי, הוא בא, יושב פה. אתה מסביר את זה, למה אצל הגויים נפתח העיניים ואצל היצר? בגלל, אני אסביר לך, כי לגויים אין יצר הרע חזק כמו ליהודים. ליהודים יש יצר הרע חזק, לגויים אין יצר הרע חזק. יהודים יש להם יצר הרע לחלל שבת. כל הזמן אומר להם, עזוב, זה לא נורא, יש עוד זמן, אתה צעיר, עוד יהיה זמן, יום אחד תהיה דתי, בינתיים אתה נהנה, אתה נוסע, הולך לים, נוסע לפיקניק, עם המשפחה, משחקי כדורגל, מה עכשיו תשב בבית? השטן הרי הוא כל הזמן עובד על הבן אדם. מה זה יצר הרע? כי יצר לב האדם רע מנעוריו, איך שנהיית בר מצווה, יצר הרע קודח לך כל היום במוח. והיצר כל הזמן משכנע אותך, יהיה בסדר, אל תדאג, לפנאטים, הרבנים, מחמירים, ממציאים, זה הרבה ממה שהם אומרים, זה לא באמת מה שהשם חושב. אבל כל מה שצריך, אין חילוני אחד בעולם שקרא את התורה מאלף עטב ומבין אותה. אין כזה דבר, בכל העולם. אין כזה דבר, לא דוקטורים, לא חברי כנסת, לא ראשי ממשלה. מי שאתם מביאים לי, אני מוכיח לך בשתי דקות שהוא בור ועם הארץ, לא יודע מילה ביהדות. שימו לב, דבר מדהים. יושב לך יאיר לפיד הזה, בור ועם הארץ, בחיים שלו לא קרא דף בתורה להבין את המילים. עזוב עכשיו את הסודות. את הפירוש המילולי של המילים הוא לא מבין, כל החיים שלו נלחם בתורה. טיפש! קודם כל תקרא את התורה שבוע שבועיים, תבין את המילים, תראה מה כתוב שם, תחשוב מי כתב את זה, מי נתן את זה, תראה איזה דברים כתובים פה. קודם כל תבין מה כתוב, אחרי זה תבוא ותשאל שאלות, איך זה, ואיך זה, אתה לא יודע מה זה בכלל.
איך אתה נלחם בזה כל כך בסיני, אתה לא יודע מה זה? תביא את נתניהו, הוא פעם בחיים שלו קרא את התורה, הוא מבין את המילים? אני אראה לך שכל עמוד בתורה, אני מראה לו דברים, הוא בכלל לא יודע מה זה. כלום, הוא לא מבין מה זה בכלל. אין להם בכלל מושג, הם לא יודעים מה זה, וכל החיים שלהם נלחמים בדת. אם החילונים היו עושים שבוע הפסקה, בטלוויזיה, תוכניות, מהבוקר עד הלילה, מסבירים דף דף מהתורה, בעברית פשוטה. חצי מהעם למחרת היו חוזרים בתשובה. בלי סמינרים, בלי הוכחות. למה? כל מי שהוא פיקח טיפה, איך שהיה רואה מה כתוב בתורה, היה אומר, זה בן אדם בשר ואדם, בחיים לא יכול לכתוב כזה דבר. איזה בן אדם אכפת לו מקורבנות, לשים את הדם פה, זה דברים מוזרים, אף אדם לא ימציא כאלה דברים. מה יוצא לו מזה? אם אדם נוחל, עכשיו רוצה להגיד שהוא נביא, סתם ממציא המצאה. אומר, יש לי עכשיו קבוצה של אנשים, בוא אני אשחק להם אותה. אני אבוא אליהם עם ספר, אני אגיד להם, בורא עולם נתן לי את הספר הזה. כולכם חייבים לשמוע לי, אני הנביא, כמו שמוחמד עשה למוסלמים. עכשיו אני בא, מביא לכם ספר. איזה ספר אני אביא לכם? לא תרצח, הגיוני. לא תגנוב, הגיוני. לא ללכת עם אישה נשואה של מישהו אחר, הגיוני. לגדל את הילדים בדרך ארץ, הגיוני. לא לצער בעלי חיים, להתאכזר אליהם. זה דברים הגיוניים. הייתי מביא לכם רשימה של איזה 30-40 דברים. כולם הגיוניים. לא הייתי אומר לך, תיתן 10% מעשר מהכסף שאתה מרוויח. 1% בשנה תיתן לצדקה. גם כן הגיוני. תנו לעניים, למסכנים, 1%. מי לא היה נותן 1%? זה כלום. מה זה 1%? אתה יודע שהערבים כן נותן. הערבים למדו מאיתנו. כל מה שהערבים עושים חיובי, הכל נלקח מהתורה. ולא רק זה, זה גם כתוב בקוראן שלהם שזה מהתורה. הוא לא ידע קרוא וכתוב. הוא לא ידע קרוא וכתוב, ואז הוא ראה שכולם, כל היהודים הולכים אחרי רב. רצה להבין מה קורה, למה ככה זה? ואז תפס שתי רבנים גדולים, והכניס אותם לתוך מערה, וביקש מהם לכתוב תורה. והם כתבו את התורה בדיוק אותו דבר, אבל עם כל מיני שינויים. ורשמו בסוף א' ל' מ', אני לא מאמין. כן. זה עד היום הם מדפיסים את זה בעברית. עד היום הם כותבים את זה בעברית, אני שמעתי את זה, הייתי בהלם. קראתי את מה שהוא אומר, אבל בכל מקרה זה לא משנה למה, כי גם כשמוחמד בא אין עדים מי נתן לו מי לא. הוא בא אומר אני הנביא, מישהו ראה אותו מקבל את הקוראן? לא. חוץ מזה, ממתי בורא עולם בוחר נביא שהוא בור ועם הארץ, לא יודע קרוא וכתוב וגם לא יהודי? אף פעם זה לא קרה כזה דבר. תמיד הוא בחר את הצדיקים הכי גדולים, אלה שיודעים תורה. למי? לערבים? בכלל, הם השניים, גם להם יש שרים. שרים אין שום בעיה. גם היה שר. לא, זה בלעם היה נביא של הגויים. גם איוב היה גוי. יש להם כמה גויים שהיו מפורסמים. להפך, הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה איזון. שם את משה רבנו, שם את בלעם. הם היו בכוח, כמעט הקליפה הייתה חזקה. אבל הנקודה, אתם צריכים לדעת, יש היום בעולם 80,000 דתות וכתות. 80,000. כן, אנחנו מכירים 10 בקושי. יש מעל 80,000 דתות וכתות. כל הדתות והכתות התחילו מסיפור של אדם אחד. בא לך קרישנה, אומר כך וכך, זהו, אין עדים. בא בודה, ראיתי את האור. מי ראה? אף אחד, הייתי לבד. בסדר. בא מרי, מריה, מרים. אלוקים בא אליי בחלום, עיבר אותי, אני בתולה. הילד הזה יהיה קדוש. ככה התחילה נצרות. בא מוחמד, המלאך גבריאל נתן לי את הקוראן במדבר. כל אחד ואחד... לא משנה, אבל כל אחד ואחד ממציא סיפור. כמה עדים יש לסיפור? אף אחד. הדת היחידה בעולם שהתחילה לעיני מיליוני עדים במעמד פומבי זה היהדות. אי אפשר לערער על היהדות, לכן הערבים לא מכחישים שהיהודים קיבלו תורה בהר סיני, הנוצרים לא מכחישים, אפילו בסין, הייתי לא מזמן בסין, רואים אותך עם כיפה, אתה יהודי?
ככה הסינים. אפילו הם מכבדים אותנו הסינים, שזה עם של אלפי שנה. כולם מבינים, היהודים זה עם מיוחד, הם קיבלו תורה בהר סיני. הקטע המצחיק, שהוא בעצם עצוב, המקום היחיד שמכחישים שהתורה היא מבורא עולם זה פה. ישראלים, חצי מהעם פה כופרים, אתאיסטים, כפויי טובה. מה לא חצי? רגע, בוא נעשה חשבון. עוד מעט יש בחירות. מה אומרים בסקרים? ליברמן 10%? רגע, ליברמן 10%? כל מנדט כמה אנשים זה? 35,000 איש? ליברמן זה 350,000 כופרים לבד. יאיר לפיד שווה 16 מנדטים. 16 מנדטים כפול 35,000 איש. בין יאיר לפיד לליברמן, מיליון כופרים יש לך פה במדינה. שונא ישראל. רגע, ברור. אבל הנה, אני בשנייה נתתי לך עכשיו מיליון כופרים, כי אף אדם מסורתי לא מצביע ללפיד או לליברמן. אתה מבין את זה, נכון? לליברמן? לגנץ. איך אתה יכול להצביע לגנץ? גנץ זה שונא השם. איך? למה לך להצביע לבן אדם שהוא מצהיר לך שהוא לא ישקוט עד שלא יהפוך את המדינה הזאת למדינה של גויים? שיתחבר לאדם שונא ישראל אנטישמי. אני אגיד לך מה. לא, קודם כל ביבי הוא רחוק מלהיות מושלם. רחוק מאוד. אבל אין לו תחליף. יש לך, אני אסביר לך משהו. יש לך עכשיו 10 מגבות מלוכלכות במטבח. והוא המגבת הכי פחות מלוכלכת, ביבי. כן, ביבי, טראמפ משתחווה לו, פוטין עושה לו כבוד, כל מנהיגי העולם רועדים ממנו ומחזיקים ממנו, וגנץ הזה זה בובה חסרת ניסיון, יצחקו עליו, כבר עכשיו עושים עליו בדיחות. הוא יבוא עכשיו אצל טראמפ, יעיפו אותו, הוא בא עכשיו יתחנן להיפגש עם טראמפ, לא אין מנהיג אבל. אין. תבין אותי, תבין אותי טוב. ביבי אמרו מי יהיה, שאריק שרון קיבל את האירוע. עוד פעם, תבין אותי שוב. זה אתה צודק. תבין אותי טוב. קודם כל, רגע, תשמע, אם אתה יש לך כבוד לקדוש ברוך הוא, אני אגיד לך, אסור לך להצביע לא ללפיד, לא לליברמן, ולא לגנץ, ולא לערבים, ולא למרץ, ולא, לא, אז תשמע טוב. או שתצביע למפלגה חרדית, או שתצביע לעוצמה יהודית, או שתצביע לימנים האלה. למי? אז תצביע לשנייה, איך קוראים לה זאת? שקד. שקד, היא עשתה פה דברים נגד הבוגדים של הבג"ץ, שונאי ישראל שעוזרים למחבלים לשחוט אותנו מבפנים. צריכים מישהו שיהיה קונטרה כנגד השונאי ישראל האלה. שים לב, הם שונאי ישראל. כל הפסיקות שלהם עד היום היו נגד התורה, נגד הקדוש ברוך הוא ובעד המחבלים. שים לב לכל הפסיקות שלהם. אז מישהו צריך לשים אותם איפה שהם שייכים. רק שעס כדאי לך, או דגל התורה. העיקר לחרדים, לא אכפת לי, אשכנזים, ספרדים, זה לא משנה. למי להצביע, הפוליטיקה לא מעניינת אותי. חמי אמר לי, תצביע שעס. רק שעס. קודם כל, אני אסביר לך מה הנקודה, אחת לתמיד שתבינו. גם בן אדם שהוא לא דתי, באמת, הוא פוחד, הוא לא רוצה שיהיה פה מדינה בלי תחבורה ציבורית, הוא פוחד שיהיה פה יותר מדי דת, אף על פי כן כדאי לו להצביע למפלגה חרדית. מסיבה פשוטה מאוד, אני אסביר לך למה. המפלגות היום, כגון ליברמן, כגון לפיד, גנץ, כל אלה מרץ, במה הם דוגלים? הם מביאים לך לגני ילדים, כל מיני אנשים שעשו ניתוחים לשינוי מין, מביאים בגן ילדים היום, בכל הגני ילדים היום, מביאים אבא ואבא, אבא ואבא של שבת. בגני ילדים של חילונים. עושים כאן שטיפת מוח מסיבית לדור החדש, כדי להעביר את כולם על דתם. עוד מה תרצו לבטל פה ברית מילה, עוד מה תרצו, יבטלו כאן את כל היהדות. תשמע טוב, הם רוצים לבטל הכל, כמו היוונים. עכשיו אני שואל אותך, אתה חוגג חנוכה? למה? לא הגיוני, אתה סותר את עצמך. למה אתה חוגג חנוכה? היוונים רצו לעקור את תורת ישראל, להפוך את כולנו לגויים. תקשיב טוב, היוונים היה להם מטרה, לא רצו להרוג אותנו. היוונים זה לא נאצים. נאצים רצו להרוג את כולנו, בלי קשר, דתיים, חילונים. הם רצו להמיר אותנו להיות מחללי שבת, כולם היו שומרי שבת, לבטל ברית מילה, לעשות את כל התרבות הזאת של הספורט, של, מה זה ספורט? זה בא מספרטה, זה תרבות יוון. ההפקות, כל הדברים האלה, לגלח את הגוף, שמן בשערות, הם הצליחו.
מה שהם רצו לעשות לנו, הם הצליחו באופן חלקית. אבל הם לא יכלו לעקור את השבת, ברית מילה, זה נשאר. היום אנשים מתוכנו, כגון לפיד, ליברמן וזה, מה הם הצעירים בפרסמות שלהם? ראיתי כמה מהפרסמות שלהם הזדעזעתי, זה תעמולה נאצית. מה ליברמן אומר? מדינה יהודית, כן, מדינת הלכה לא. שוטה שכמוך. מה פירוש המילה יהודי? יהודי פירושו שומר מצוות. מה זה יהודי? זה הקדוש ברוך הוא אמר, יש יהדות. מה זה יהדות? שמירת מצוות. א', שמירת שבת, ב', ברית מילה. מי שלא עושה ברית מילה הוא לא יהודי. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. זה כתוב שולחן ערוך ברמב״ם. מחלל שבת הרי הוא כגוי. אם הוא מת, אסור לקבור אותו בבית קברות יהודי. אנשים לא יודעים את זה. מחלל שבת, אם הוא מעיד, הבן אדם לא נשוי. צריך להתחתן מחדש. מחלל שבת נגע בכוס יין. יין של קידוש. צריכים לשפוך אותו לשירותים. בדיוק כמו גוי. מיליון אחוז כמו גוי, אם הוא מבשל, האוכל לא כשר, זה בישול גויים. כל מה, יש הלכה שאסור להלוות ליהודי בריבית. אסור. עכשיו בא לך יהודי חבר, תשמע, תן לי 10,000 שקל לחודשיים, אני אשלם לך כל חודש 1,000 שקל ריבית. אם אתה עושה כזה דבר, לא אתה ולא הוא, לא קמים בתחיית המתים. עונש נוראי. יום אחד המשיח יבוא ותהיה תחיית המתים, והעולם ישתנה למציאות אחרת. כל אלה שילבו בריבית, גם אלה ששילמו ריבית, שים לב, גם אלה שטיווחו בין הלווה למלווה, גם העדים שחתמו על השטר בתור עדים שהוא נתן לו כסף, כל אלה לא קמים בתחיית המתים. זה אחד האבונות הכי גרועים שיש, והרבה עושים את זה והם לא יודעים את זה. מלווה בריבית אינו קם בתחיית המתים, אבל אם הלווה מחלל שבת, בתורה כתוב לא תשיך לאחיך, אחיך היהודי אסור לך לקחת ממנו נשך ריבית, ולגוי תשיך, וההלכה בשולחן ערוך הלכות ריבית הלכה A, מותר להלוות למחלל שבת בפרסיה בריבית. בפרסיה. כן, בפרסיה. אתה מכיר מחלל שבת אחד בעולם שהוא לא בפרסיה? כן. מי? תראה לי אחד. בן אדם שבוחר ללכת לבית כנסת בשבת. רגע, רגע. לא לנסוע. מה הפירוש בפרסיה? בפומבי. בפומבי. או. כל החילונים בעולם נוסעים באוטו בשבת? הם לא מתחבאים בבית לחלל שבת? נו. בן אדם שיושב בביתו שלו, כן. זהו והקדוש ברוך הוא. כן, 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 כן. יושב שומר שבת? לא, תלוי. מה הוא עושה בבית? מדליק חשמל? מדליק, נוחץ על השלט? מחלל שבת. מחלל שבת, לא בפרסיה. אבל לבד, לא בפרסיה. שמע, האם אתה חושב שיש... להכיס, זה לא בלהכיס. חכה, חכה, חכה. האם אתה חושב שיש מחלל שבת אחד בישראל שהוא מחלל שבת רק בסתר, אבל הוא לא, למשל, הוא לא נוסע בפומבי, הוא לא מעשן ברחוב, לא מדבר בטלפון, הוא לא מדליק טלוויזיה חזק, הוא מתחבא, הולך לחדר, מדליק בשקט הטלוויזיה עם אוזניות ומתחבא. אתה מכיר אחד כזה? אין אחד כזה בעולם. כל המחללי שבת מחללים ברחוב, נכנסים למכוניות, מעשנים ברחוב, הולכים... אתה מתחבש, אתה מחלל שבת? אני לא נוסע לשבת, כבר ברוך השם שנה. או. אני בחיים לא נשאר. אתה לא הבנת, אתה בתהליכים של התחזקות. בכנסת בבוקר, בערב, הכל. אתה... קידוש. אתה לא יורד לסוף דעתי. אתה לא יורד לסוף דעתי. אתה בתהליכי התחזקות. מה הפירוש? הסיבה שאתה לא נוסע באוטו, זה לא בגלל שאתה מפחד מהאנשים, זה בגלל שאתה רוצה להגיע למצב שיום אחד תשמור שבת לגמרי. אז הורדת את זה, ומחר תוריד את זה. אני לא מדבר על זה, אני מדבר עכשיו, האם אתה מכיר מישהו שבבית הוא מחלל שבת, אבל ברחוב לא, בגלל שהוא פוחד שירו אותו. אין, מי שהיום חילוני, הוא מתגאה בזה, הוא לא מתבייש בזה. היום אתה אומר לבן אדם, נגיד אתה רואה איזה חילוני עם זקן, יש כאלה עכשיו אופנה חדשה. אתה אומר לו, מה, אתה חוזר בתשובה? לא, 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 איך הוא נבעל? חס וחלילה, אני חילוני אתאיסט. חס וחלילה שלא תחשוב שהוא... למה? חילוני הוא לא מתבייש בזה שהוא חילוני. פעם התביישו, אתה צודק, אבא שלי סיפר שנת 1947, לפני קום המדינה, היו מחללי שבת הראשונים בתקווה. הוא אומר לי, אתה יודע, בשביל לעשן סיגריה, כמה היו הולכים לפרדסים ברגל בשבת, בשביל להתחבא, ואיך היו שוטפים את הפה שחוזרים לעניין, כאילו שאף אחד בטעות לא ישמע שבטעות מישהו ישן סיגריה, זה היה בושה הכי גדולה. מי איז כזה דבר? לפני 60, 70 שנה, 80 שנה. היום אין בושה, זה אפורובן שבכלל לא יודעים מה זה שבת. אתה מכיר חילוני אחד היום שיודע שהעונש של מחלל שבת הוא יותר גרוע מהעונש של רוצח בתורה? אף אחד לא יודע את זה. אם אתה בא ואומר לחילוני, בואי נה, אתה יותר גרוע מיאסר ערפאת, מה הוא מיד אומר לך? אתה משוגע.
אתה קריזיונר, אתה משוגע, אתה קיצוני, אתה חולה נפש, לך תסתלק מפה, רוצה להרוג אותך, נכון? איך הוא קורא לי, משווה אותי לערפאת, משווה אותי לחמאס, אבל בעשרת הדיברות, מה כתוב? קודם כל, שמירת שבת באה לפני לא תרצח. דבר שני, העונש של מחלל שבת הרבה יותר גרוע מהעונש של רוצח. דבר שלישי, מי שמחלל שבת כתוב בתורה 12 פעמים שהנשמה שלו נחרטת לעד ולעולמי עולמים. אחרי שהוא מת, קורטים אותו מהעם של הקדוש ברוך הוא. אין לו יותר קשר עם עם ישראל. קורטים אותו מהעם ישראל ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. מי שרוצח, לא כתוב עליו שהנפש שלו נחרטת. נכון, הקדוש ברוך הוא ינקה את העולם, כתוב מפורש, אבל תשים לב כמה ראיות אני מביא לך. על מחלל שבת כתוב שהנשמה שלו נחרטת לעד ולעולמי עולמים, ועל רוצח אין כזה דבר, והעונש של רוצח, העונש מוות של המחלל שבת הרבה יותר קטלני מהעונש מוות של הרוצח. ועוד דבר, שים לב טוב, פעם בזמנם לא היה מחלל שבת, כולם היו שומרי שבת. לא היה כזה מציאות לפני 2000 שנה שאנשים יחללו שבת. עכשיו, בכל זאת היה רצח. אנשים רבו מכות, שנה היה איזה התלהמות, זרק עליו משהו, מת. או שדקר אותו עם איזה סכין, נכון? רציחות כל הזמן היה, זה לא דבר חדש בעולם. לא, אמנם לא בכמויות כאלה. הנה, תשאל אותו, זה בן דודה שלי. אנחנו גדלנו בבת ים בשכונה. הוא ספר לך, בלי להגיד שמות. בכיתה ח' שהיינו, היה איזה אחד בכיתה ח', איזה ג'ינג'י אחד, שהתחיל לעשן סיגריות. הוא היה העבריין, כולם מכירים אותו, הנה תראה, כל הבת ימים ישר יודעים מי זה, אל תגיד במצלמה. כל בת ים רעדו ממנו, מרוב, בגלל שבכיתה ח' הוא ישן סיגריות. אם היום תבוא, תגיד, בוא, יש פה איזה ילד פושע, תיזהר לא להתקרב אליו, תבוא לבן שלך, תגיד לו, יש פה איזה אחד בן 13, תיזהר לא להתקרב אליו, זה פושע גדול. אגיד לך למה, מה הוא עושה? הוא מעשן סיגריות. מה? זה פושע? כולם מעשנים סמים. תראה איזה הידרדרות בדור אחד. תראה בעצמך בדור אחד איך הידרדרנו. עכשיו שמע טוב, בזמנם לא היה מחלל שבת. עד לפני 220 שנה, תקופת משה מנדלסון, כל היהודים בעולם היו שומרי שבת. קובי אשכנז, עד 220 שנה. שבע דורות, שמע טוב, שבע דורות. אבל מה? היה רוצחים. אבל פה ושם היו תופסים איזה מחלל שבת. זה נדיר מאוד, מאוד נדיר. עכשיו תשמע איזה הלכה יש. הלכה, רבותיי, איזה הלכה, לא המצאות. אם בטעות קברו את המחלל שבת במחלקה של הרוצחים, חייבים לפתוח את הקבר, להוציא אותו משם ולהעביר אותו למחלקה של מחללי שבת. כי זה ביזיון לרוצחים שקוברים בקרבה מחלל שבת. שמעת? ועכשיו אני אקרא לך הלכה מהרמב״ם. שמע טוב, הרמב״ם כותב. שתבין מה זה מחלל שבת, אנשים חושבים שזה צחוק. הרמב״ם כותב, שמע טוב מה הרמב״ם כותב. אפילו קורבן נדבה, נולדה לך ילדה. אין ברית. אתה רוצה להביא תודה לקדוש ברוך הוא. אז היה בית מקדש, היו מביאים נדבות, קורבנות. אפילו קורבן נדבה שמקבלים מן הגוי. גוי, ערבי עכשיו חי בארץ. ערבי. נולדה לו איזה פטמה קטנה. אומר, אני רוצה עכשיו להגיד תודה לבורא עולם. היהודים יש להם בית מקדש. עוד לא היה אסלאם, אל תשכח. הערבים לא היה להם דת. היו עובדי אלילים. אבל מה? עכשיו הוא אומר, תראה את היהודים, זה עם מיוחד. נולדה לי ילדה. אני רוצה להגיד תודה לבורא עולם. בא לבית המקדש. איפה הכהן? הנה הכהן. שלום, הרב כהן, נולדה לי ילדה, אני רוצה להגיד תודה לבורא עולם, הנה אני תורם כבש לבית המקדש, לוקחים את זה מהערבי ומקריבים, אין בעיה, מותר. אומר הרמב״ם, אפילו קורבן נדבה שמקבלים מן הגוי, אין מקבלים מן המשומד הזה. מחלל שבת. יותר גרוע ממחבל. שמעת? זה הלכות, כל זה זה הלכות, ככה דנים בשמיים. בן אדם מגיע לשמיים מחלל שבת, אומרים לו, אדוני, אתה לא יהודי. מה לא יהודי? סבא שלי היה רב. סבא שלך הוא יהודי צדיק. ומה אתה? יצחק, היה לו בן עשיו. יצחק צדיק, עשיו ממנו יצאו הנאצים. עשיו היה רשע,
זו גרמניה של אדום, עשיו האדומי, נכון? זו גרמניה של אדום, כתוב בגמרא, זה 2000 שנה שעוד לא היה גרמניה, לא היה גרמניה בעולם. הגמרא למסכת מגילה עמוד ו', הגמרא אומרת, עשיו יום אחד יצא ממנו עם שנקרא גרמניה, שיהיה מורכב מ-300 שבטים. זה נכתב לפני 2000 שנה. 300 שבטים. 300. ותראה באנציקלופדיה. תיכנס לאנציקלופדיה, תשים גרמניה, היסטוריה של גרמניה, תראה. 300 השבטים הברברים אוחדו על ידי ביסמרק. היה איזה גרמני אחד, קראו לו ביסמרק. אסף את בווריה, ווסטפליה, שלזיה. היו חבלי ארץ. פה ישבו שבט, פה ישבו שבטים, כמו אצל האינדיאנים. איחד את כולם למדינה אחת, הרפובליקה הגרמנית. אחר כך זה נהיה גרמניה. ובאנציקלופדיה כתוב 300 שבטים. ותראה בגמרה, 1800 שנה לפני ביסמרק, הגמרה אומרת לך, מעשיו הזה יום אחד יצא עם שיחריב את כל העולם. ומהו? יהיו לו 300 שבטים. כתוב בגמרה, במסכת מגילה. נבואה מפורשת. מי יכול היה לדעת כזה דבר? זה בגמרה במסכת מגילה, תפתח, תשתגע. תלת מאה קטירי תגה איקה בגרמניה של אדום. 300 נסיכויות יש בגרמניה של אדום. איפה? לא היה, לא היה גרמניה, זה כתוב בגמרה. גרמניה מוסכת, גמרה, יש לך פה גמרה? תביא מגילה, אני אראה לו. גמרה, תזכור, מגילה עמוד ו', תסתכל שם, תשתגע. וכתוב לך, אמר רבי חמא בר חנינא, תלת מאה קטירי תגה, כאילו נושאות כתר, יש בגרמניה של אדום. שאלמלא הם יוצאים לעולם, אתה יודע למה זה כתוב בגמרה? ככה הגמרה אומרת. אמר יעקב אבינו לפני ירומו סלע, כאילו הקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, אל תיתן לעשיו הרשע, זממו אל תפק. אל תיתן לעשיו להצליח. למה? עשיו יש לו מטרה. מה המטרה שלו? להשמיד את עם ישראל. יעקב ועשיו כבר מהבטן של רבקה נלחמים. אומר לו זו, שים למה יעקב אומר. יעקב אומר לקדוש ברוך הוא, זו גרמניה של אדום, שאלמלא הם יוצאים לעולם, מחריבים כל העולם כולו. ואז הגמרא אומרת, ואמר רבי חמא בר חנינא, זה אחד התנאים, תלת מאה קטירי תגה איקה בגרמניה של אדום. זו גמרא מפורשת. אנחנו מראים את זה בסמינרים, אנשים יושבים עמומים. יש אלפים של ראיות כאלה בגמרא, זה לא אחד או שניים. איך אתה חושב כל כך הרבה אנשים חזרו בתשובה? ממה? מסיפורים? מה, תהיה דתי, יהיה לך טוב? אתה יודע שזה לא עובד. רק, אני עשיתי סרט, תורה ומדע. סמינר, 4 שעות. אין, לא, אי אפשר שבן אדם יראה אותו וישאר חילוני. אלא אם כן, הוא ממש צריך להיות באברבנל מאושפז. אין, לא, אין מציאות כזאת שאדם יראה כל כך הרבה הוכחות ויגיד, טוב, אני נשאר ככה. לא יאומן כי סופר. למה? אבל אני אשאל אותך שאלה. אם אני מביא לך ספר ואני אומר לך שזה מבורא עולם, אולי כן, אולי לא. שאתה, יש לך ספק אם הספר הזה מבורא עולם, מאוד קשה נפשית להשתעבד לספר. כי כל דבר שאתה עושה, אתה אומר, אולי אני שורף את החיים שלי. אולי אני סתם מניח תפילין. אולי אני סתם סוגר את החנות בשבת, מפסיד 1,000 שקל רווח כל יום. אולי אני ככה, אולי אני סתם ככה, אולי אני סתם הולך לבית כנסת, שורף שעות כל שבוע. הרי כל הזמן יהיה לך את האולי הזה. אם זה עניין של אמונה, קשה מאוד להיות שומר מצוות על סמך אמונה. ובתורה לא כתוב שאתה צריך להיות מאמין בהשם. כתוב וידעת היום, ידיעה אבסולוטית, 100%. כי השם הוא האלוקים, בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. ידעת שאני בורא עולם ואני מנהל את העולם והכל זה בידי וכל מה שיש לך זה ממני ואל תהיה כפוי טובה. כל זה פסוקים מפורשים. ושם כתוב דע את השם אלוקיך. למען דעת כל עמי הארץ כי השם הוא האלוקים אין עוד. פסוקים מפורשים. יש מקום אחד בנביא ישעיה שכתוב, בנביא ישעיה כתוב פסוק, למען תדעו ותאמינו לי ותבינו כי אני השם. אז תראה את הסדר. קודם כל ידיעה, אחר כך אמונה ואחר כך הבנה. מה ההבדל בין השלושה? אני אסביר לך. אם אני מביא לך עכשיו צ'ק של $1,000,000,
ואני אומר לך, תן לי סחורה במיליון דולר. נגיד שאתה מוכר אלקטרוניקה, תעמיס למסעית סחורה במיליון דולר. אתה מסתכל על הצ'ק שלי, אתה לא מכיר אותי, לא יודע מי אני, מה אני. אז אתה לא רוצה לתת לי. אתה אומר, תבוא עוד שבוע, תיקח את הסחורה. תן שהצ'ק ייפרה. זכותך, נכון? אתה לא מכיר את הבן אדם. יש לפחות 50% סיכוי שהוא יקפוץ הצ'ק, נכון? אוקיי. אבל אם עכשיו הצ'ק הוא צ'ק בנקאי, אתה כבר לא מתעסק עם הבן אדם, אתה מתעסק, נגיד, עם בנק הפועלים. בנק הפועלים נותן מיליון צ'ק בנקאי בשנה. כולם עוברים כבר 20 שנה. זה בנק, לא מתעסקים איתו. עכשיו הרבה יותר קל לך לתת לי את הסחורה גם לפני שהצ'ק נפרע. למה? כי זה צ'ק בנקאי. ואם זה צ'ק של דונלד טראמפ, נשיא ארצות הברית, עם חותמת של ארצות הברית, אתה בכלל רגוע. ארצות הברית לכל העולם נותנים צ'קים, זה בסדר. בקיצור, כמה שאתה יותר מבין עם מי אתה מתעסק, יותר קל לך לשחרר את הסחורה, נכון? אבל מה שלא יהיה, תמיד יהיה ספק. אפילו צ'ק של הבנק, אולי זה פתאום יחזור, פעם ראשונה בהיסטוריה, אולי על המזל שלי יחזור. אבל הקדוש ברוך הוא זה לא בנק וזה לא נשיא וזה לא כלום. אם הקדוש ברוך הוא כותב משהו בתורה, אין כזה דבר שזה לא יהיה. אז הוא אומר לך, קודם כל אתה צריך לדעת שאני מנהל את העולם ואני בראתי את העולם, ובראתי את העולם בשישה ימים, ובחרתי בכם מכל העמים. קדושים תהיו כי קדוש אני. אבל זה צריך להיות בידיעה מלאה. עכשיו אני שואל אותך שאלה. אם אני מביא לך עכשיו את הכוס הזאת, ואני אומר לך, תשמע, אתה רואה יש כאן 100 כוסות על השולחן, ובאחד מהם אני טפטפתי רעל קטלני, אתה רואה רעל, מוות ודאי, והרבבתי בין הכוסות ככה. ואני עכשיו מרים לך את זה, ואתה, מה זה בא לך לשתות עכשיו את הכוס הזאת? ואני מביא לך אותו, ואתה מחזיק. אתה חושב עכשיו לקחת סיכון או לא. בינתיים, כוס אחת מתוך 100, מה האחוז שיש פה רעל? 1 ל-100. זה אחוז אחד, נכון? בן אדם נורמלי עם שכל, לא צריך להיות גאון. אדם שהמוח שלו עובד. ישתה או לא ישתה? לא ישתה. מי שישתה, כולנו מבינים שהוא משוגע, נכון? אתה לא רוצה להתחתן עם אחד כזה, נכון? אז ברור שהוא לא אדם נורמלי. אדם שישתה על אחוז סיכון שיש רעל בקוס, הוא לא נורמלי. מה אתה שותה? טיפש, תוותר. לא, יש לי תאווה לוויסקי, אני חייב לשתות. מה תאווה? אתה מות. תחכה מחר, תיקח במקום אחר. אני חייב. אז אתה מסכים איתי שבן אדם כזה הוא לא נורמלי, נכון? אוקיי. עכשיו, אתה מסכים איתי גם שיש יותר מאחוז סיכוי שהתורה היא מבורא עולם, נכון? הרבה יותר. אני יכול להוכיח לך ב10 דקות, ב100% שהתורה היא מבורא עולם, לא 99.9. אתה במקרה שלך יודע. אני אומר, כל חילוני שתביא לי, כולל הכופרים הכי גדולים, ב10 דקות אני מוכיח להם שהתורה היא מבורא עולם ולא יהיה להם צל של ספק. ליברמן, לפיד, מי שאתה רוצה. איך אני יודע? אני גם מוכן לשים על זה את כל הכסף שלי. הכל. 10 דקות אני צריך. אני מביא להם 3 ראיות ומחבר אותם למכונת אמת. האם אתה השתכנעת שהתורה היא מבורא עולם? כן או לא. אם הוא אומר לו, המכונה עולה באש. באש היא עולה. 1,000,000%. פשוט מאוד. אני מביא לך ראיה. כתוב בתורה, אין חידושה של לבנה, הירח. ירח, לא היה נאסה, לא היה לוויינים, לא היה מחשבים, לא היה מכשירי מדידה, כלום. אומרת לך הגמרא, שמע טוב, זה מסכת ראש השנה. גמרא ותורה זה אותו דבר. תורה, גמרא זה הסברים על המשניות. מה זה משניות? תורה שבעל פה. משה קיבל בהר סיני, אלה התורות. זה לא מאמינים. תורה שבכתב, תורה שבעל פה. תגיד לי, אני שואל אותך שאלה, אתה מכיר חילוני אחד בעולם שיודע משנה אחת? אז איך הם לא מאמינים בדבר שהם בחיים לא למדו מה זה? אני יכול עכשיו ללכלך על שייקספיר 10 שעות, וכבר אני מאוד שכנעתי את הקהל לא לבזבז זמן על שייקספיר. פתאום קם לי איזה מלומד מהאוניברסיטה, אמר לי, סליחה אדוני, אתה מדבר מאוד בהתלהבות נגד שייקספיר, מאוד מאוד אתה משכנע, אבל אתה יכול להגיד לי בבקשה, איזה ספרים של שייקספיר קראת? ואז אני אומר לו, אני בכלל לא ראיתי בחיים שלי ספר של שייקספיר. יש מטומטם יותר גדול ממני? בעולם. אין יותר מטומטם ממני. אחרי שנתתי נאומים שעות על גבי שעות נגד שייקספיר, בסוף התברר שבחיים שלי לא ראיתי ספר שלו. זה החילונים של היום. תכניס לך את זה בראש. כולל החברי כנסת הליצנים האלה. בחיים שלהם לא החזיקו את התורה ביד,
לא יודעים משנה אחת, בחיים שלהם הם לא יודעים גמרא, תביא לו עכשיו גמרא, תגיד לו, יאיר, איזה צד רשי, איזה צד תוספות, הוא לא יודע. הוא לא יודע, דברים שהילדים אצלנו בגיל ארבע יודעים, הוא לא יודע. והוא מדבר כל החיים שלו נגד התורה, זה פלא פלאים. קודם כל תדע מה זה תורה שבעל פה, מה זה משניות. הרי אם אתה קורא את התורה, אתה רואה שיש 613 מצוות בתורה. ואין הסבר אחד על אף מצווה איך מקיימים אותה. כלום. כתוב לא תעשה מלאכה ביום השבת, לא אומרים לך מה זה מלאכה. אתה בא למשנה, המשנה אומרת לך 39 מלאכות אסורות בשבת. אבל בתורה שבכתב לא כתוב כלום, ויש לזה עונש מוות להזכירך, וקראת לנשמה. אתה עכשיו רוצה לעשות ברית מילה. בתורה כתוב ביום השמיני ומלתם את בשר אורלתכם ביום השמיני. נולד לך בן. כתוב שצריכים לחתוך את האורלה ביום השמיני. מה זה אורלה? לא כתוב. איפה זה? לא כתוב. איך חותכים? לא כתוב. כן, תפילין. מה כתוב על תפילין? שום דבר, פסוק. והיה לאות על ידיך ולתוטפות בין עיניך. מה? כלום, לא כתוב מה. לא כתוב איך עושים תפילין. יש אלף שלבים בהכנת תפילין. מהרגע ששוחטים את הפרה, עד ששמים את האור שלה בסיד, עד שתולשים את השערות, מאבדים את האור, חותכים אותו, מסתתים עליו, עד שעושים את הדיו ומבשלים אותו ומביאים נוצה ומתחילים לכתוב אות, ואם טעית באות אחת, פסול. ואם לא עשית רווח מתאים, שים לב איזה דברים. אם עכשיו אתה בא לכתוב מזוזה, יש במזוזה 713 אותיות. שני פרשות מהתורה. שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך. ומה הפרשה השנייה? והיה אם שמוע תשמעו בכל השם, נכון? והיה אם שמוע תשמעו, אביו, אסור שזה יתחיל בהתחלת השורה. זה חייבים להשאיר מקום של 9 אותיות מתחילת השורה בצד ימין, 9 אותיות, ואז מתחילים. זה נקרא פרשה סתומה. יש פרשה פתוחה, יש פרשה סתומה. פרשה סתומה, פירוש, זה לא מתחיל מהתחלת השורה, זה מתחיל מאמצע השורה, או בשליש של השורה. עכשיו שים לב טוב, אם כתבת והיה עם שמוע, לא השארת מספיק רווח, המזוזה פסולה. אם זה ספר תורה, אותו דבר, לא עשית רווחים מתאים וזה, ושורה, לא, הספר תורה פסול, סתם, אתה מבזבז את הזמן, ברכות לבטלה, כאילו לא קראת בתורה. עכשיו תגיד לי אתה, איפה כל זה כתוב בתורה שבכתב? יש מיליון הלכות, מיליון, תקשיב טוב, מעל מיליון. שלום פדידה? בטח. מה אתה אומר? שנים, הוא גם חזר בתשובה לפני 20 שנה. אז אתה יודע כמה הלכות יש? זה דברים שהעולם עומד עליהם, סופרי סתם. טעות אחת, זה מחריב עולמות. אתה יודע כמה אנשים יש להם התקפי לב, פותחים את התפילין שלהם, רואים במילה לבבך טעות. אתה יודע כמה אנשים אין להם 20 שנה ילדים, פתאום פתחו את המזוזות שלהם, רואים ביניכם מחוק. דברים מדהימים, יש עשרות אלפי סיפורים של זה בעולם. דברים מבהילים, אתה לא מאמין. אחד פעם היה לו חור בלב, חור. אומרים לו, יש לך חור בלב, זה נס שאתה חי. פתחו את המזוזה שלו, היה במילה לבבכם חור. חור במזוזה, לא יודע משהו שקרה, גלגלו את זה, נהיה בזה חור. זה דברים שאי אפשר להבין אותם. אז רק אני אחזור לעניין. כן, על הירח. אז עכשיו שמע טוב. עכשיו התורה אומרת, כל חודש יש ראש חודש. מה זה ראש חודש? פעם לא היה לוח שנה. לוח שנה זה רק נכתב לפני 1700 שנה. היום יש לנו לוח, אז יודעים מראש מתי יהיה ראש חודש. אבל אז לא היה ראש חודש. היו יודעים בחשבון שנגיד יום שלישי בזוות 5 בערב עומד להיות התחדשות הירח, דיינו מתחיל חודש חדש. ידנית. אנשים היו עומדים על הערים, מסתכלים על הירח, פתאום הוא נעלם ופתאום נולד מחדש. זה אחד המשניות, רצים, זה במסכת ראש השנה, רצים לבית דין, ראינו את חידוש הלבנה, והבית דין מכריז ראש חודש, ומתחילים לספור, 10 ימים, יום כיפור, 15 יום, ליל סוכות, ככה היו עושים, ידנית. מעשה הגמרא מביאה, באו עשרות עדים, הרבה עדים באו לבית דין, לא שניים, המון. רבן גמליאל היה תורן, הוא חיכה לעדים, עכשיו הוא יודע שעוד מעט ראש חודש, עוד כמה דקות. באו לו עדים, כבוד הרב, הירח התחדש עכשיו. עכשיו הוא יושב בתוך הבניין והם באו מהערים. אמר להם רבן גמליאל,
כך מקובלני מבית אבי אבא, כך קיבלנו מדורי דורות עד משה רבנו, זה עבר מאב לבן. יש לנו קבלה מהר סיני, אין חידושה של לבנה, פחותה מ-29 יום ומחצה ושני שלישי השעה ו-73 חלקים. בואו נעשה את החשבון. אף פעם החידוש של הירח, המחזור, לא יהיה פחות מ-29 יום, זה מבינים, ומחצה, זה 12 שעות, ושני שלישי השעה זה 40 דקות, ו-73 חלקים, אם מחלקים את זה ל-1080, מכנה משותף שבר עשרוני, זה יוצא 3 דקות ו-4 שניות. במילים אחרות, הוא אמר להם, אף פעם החידוש של הלבנה לא יכול להיות פחות מ-29 יום, 43 דקות ו-4 שניות. זה החשבון. והוא אומר, עכשיו אתם באתם לפני הזמן, לכן זה לא יכול להיות, אתם כולכם טעיתם. זה היה יום מעונן. אני זוכר, אחרי זה הוא אמר, תבוא אליי עם הענק שלך והמטה שלך ביום כיפור. זה משהו אחר, אבל רק הנקודה, תשמע טוב עכשיו דבר מדהים. עכשיו עשו חשבון, עשו חשבון, כמה זה 29 ומחצה ו-43 דקות ו-4 שניות, כמה זה? זה בשבר עשרוני, 29.530590, תזכור, 29.530590, 530, 590, בסדר? זה 6 ספרות אחרי הנקודה. אתה יודע מה זה? זה פחות ממיליונית השניות. אי אפשר לספור את זה מבחינת שניות. אי אפשר לספור את זה. זה זמן אפסי. עכשיו שמע טוב, מחקר של נאסא. נאסא, מיליארדים של דולרים, חלליות, מדידות, בדיקות של עשרות שנים. הגיע מדידות של כל מחזורי הירח. ל-29.530588. זאת אומרת, 2/10,000 של שנייה. 2/10,000. הם טעו. הם טעו. חכה! הגרמנים בשנת 1965 עשו מחקר משל עצמם, התקנו 29.530589. 1/10,000. 10 שנים אחרי, אמר לי זה מדען שהיה בדרשה שלי בניו יורק, אומר לי, תירגע, הם כבר התקנו את זה בדיוק למספר שאמרת. 590. עכשיו שמע טוב, להגיד כזה דבר, לכתוב אותו בתלמוד לפני 2,000 שנה, בדור, לא היה מחשב אפילו. לא היה מחשב, לא היה עטים, לא היה משקפות כמו היום, לא היה טלסקופים, לא היה לוויינים, לא היה מחשבים, לא היה מכשירי מדידה, כלום. לא, זה כתוב שהיה לו שפופרת, זה משהו אחר, זה זכוכית מגדלת. לא, אז תשמע טוב. אז עכשיו אומר לך, כך קיבלנו בהר סיני. מי נתן לנו בהר סיני כזה אינפורמציה? זה שברת הירח, את העולם. אומר לך, אף פעם לא יהיה ראש חודש פחות מ-29.530590. אתה מבין? זה דבר שאין שום סיכוי שאדם בשר ודם היה יכול לכתוב כזה דבר. אין. עכשיו, זה תורה שבעל פה. עכשיו, אני יכול להראות לך 1,000 ראיות כאלה. 1,000. אני לבד, עכשיו מהזיכרון, יכול לעבור איתך מעכשיו עד יום כיפור רצוף, להביא לך הוכחה אחרי הוכחה. והכל מתורה שבעל פה. החילונים מכירים את זה? לא. אז הם מזלזלים, אני לא מאמין לתורה שבעל פה. הרבנים המציאו. תגיד, אני אשאל אותך שאלה. הרבנים, מה משעמם להם? מה, הם מחפשים לענות את עצמם? מה הרב מרוויח מזה שהוא אומר אסור להתרחץ במים חמים בשבת? מה הוא מרוויח מזה? הרי הוא בעצמו סובל. חורף עכשיו, הוא רוצה להתרחץ, הוא בא מבית כנסת, כולו עכשיו הלך שעה ברגל. מה, הוא לא רוצה להיכנס עכשיו להרביץ איזה מקלחת, להתרענן? איזה אינטרס? מה, הוא יושב וממציא דברים? מים קרים בקיץ מותר. מים בקיץ מותר, מים חמים מבשל. מים חמים אסור ש... כי נכנס מים קרים לבוילר. ברגע שאתה מתרחץ במים חמים, הבוילר מלא במים חמים. אז אתה מתחיל להוריד, נגיד הורדת במקלחת 20% מהבוילר, נכון? יוצאים מים חמים. מה קורה? אוטומטית נכנסים מים קרים ומתבשלים בשבת. לא, אבל לא, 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 רגע, דוד שמש זה משהו אחר, אני דיברתי על דוד חשמל, לא דוד שמש. דוד
דוד שמש, דוד שמש מקבל את המחל, יש לו... עזוב דוד שמש, דוד שמש זה לא איסור דאורייתא. דוד חשמל שנדלק הטרמוסטט. כן, זה משהו אחר. זה משהו אחר. אז עכשיו מה הנקודה? אבל גם בדוד שמש, אתה לא יכול מיום חמישי, אסור לך כבר. גם בקיץ. יש בזה הלכות, לא ניכנס עכשיו להלכות קטנות, אני רק רוצה שתבינו את העיקרון. בקיצור, לפני סיכום, אני רק רוצה להגיד לכם כמה דברים. לפני סיכום, אני אומר לכם, אנחנו לא אנשים מטומטמים ולא מדומיינים. מי שיקרא את התורה פעם אחת בצורה רצינית, שיבין את המילים וישאר חילוני, זה יהיה מאוד מאוד מפתיע, מאוד מאוד נדיר. למה? כי ברגע שאתה רואה ש80% מהמצוות הם נגד השכל האנושי, אף אדם לא ימציא כאלה דברים. מילא, אם בן אדם רוצה לרמות, מביא תורה, הוא ישב במטבח כל הלילה וכתב, אלוקים נתן לי ספר. מה הוא היה כותב? תהיו אנשים טובים, תאהבו אחד את השני, תיתנו 1% לעניים בשנה, תתפללו תפילה אחת בחודש של 2 דקות, משהו שאף אחד לא יכעס. אף אחד לא יכעס. מה אכפת לי עכשיו אם בשבת תוציא זבל מתוך הצלחת? מה אני מרוויח מזה שאני אומר לך אסור? מה אכפת לי אם תנענע לולב? מה עכשיו זה עוזר לי? מה זה מביא לי בחיים שאני ממציא לך כאלה דברים מוזרים? פעם בשנה תעשה ככה עם לולב ואתרוג. תצא מהווילה שלך ותגור בסוכה. ואני מרוויח מזה משהו? תראה יונה על כן, כי יקרא לך כן ציפור. שלח, תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך למען יאריכון ימיך. מה אני הובכתי מזה? אם אני נוחל ואני כתבתי את התורה בעצמי, כמו שהם טוענים, משה המציא, הרבנים המציאו, מה אני מרוויח מזה? אני שלחתי אותך עכשיו, היית ביער, היית איזה כן ציפור, גירשת את האימא, לקחת את הגוזלים, שמת אותם באיזה מקום, היונה חזרה, הלכו הגוזלים, היא בוכה, ועכשיו אני אומר לך, בזכות זה יהיה לך חיים ארוכים בעולם הזה ובעולם הבא. עכשיו, מה, אם אני בן אדם, קודם כל, למה לי להמציא כזה דבר? רגע, זה נכון או סתם? כן, כן, אני מביא לך פסוקים מהתורה. למה לבן אדם... איזה בן אדם ימציא כזו הלכה? למעשה אתה גורם בצער בעלי חיים. כן. כל התורה היא מאוד רגישה לצער בעלי חיים. צער בעלי חיים איסור דאורייתא. אם אתה בועט בכלב, עכשיו זה כמו שאכלת חזיר. כמו הילדים שתופסים חתולים, זורקים אותם על הקיר, זה איסורים מהתורה, חמורים. אם אתה לא מאכיל את הבהמות בזמן, אתה נכשל באיסורים מהתורה, זה דברים חמורים. פתאום הפתעה. אתה רואה יונה בקן, תגרש את היונה, קח את הגוזלים. דרך אגב, אנחנו אין לנו לב, אנחנו מרימים את הגוזלים שנייה ומחזירים אותם לקן. אבל באמת בתורה מה שכתוב, שלח, תשלח את הבנים ואת האם ואת הבנים תיקח לך, משמע, קח לך את זה הביתה, כן? באמת זה ככה. אז עכשיו, והתורה עוד אומרת לך, בזכות זה אין לך חיים ארוכים. עכשיו אני שואל אותך שאלה, בוא נהיה אמיתיים. אתה מכיר בן אדם אחד נורמלי בעולם, שימציא עכשיו ספר שקרי, הוא יודע שהוא לא נביא. ויכתוב כזה דבר בתורה לאנשים לעשות כזה דבר, הרי ישנאו אותו כל העולם. לא, בוא נה, איזה אכזר אתה משוגע, מה הבאת לנו כאלה מחוקים? מאיפה הבאת לנו את זה? ישר ימרדו בו. עכשיו עוד דבר, מה אכפת לי אני אם אנשים רוצים להתחתן עם דודה שלהם? מה אכפת לי? הוא בן 25, אבא שלו בן 50, לאבא שלו יש אחות צעירה בת 20. אבא בן 50, יש לו עוד כמה אחים, האחות הכי צעירה במשפחה, בת 20, יפה, גדל איתה במשפחה. מה אכפת לי, מה דודה שלו? תזכור, אם התורה היא שקר, מה אכפת לכותב התורה אם מישהו החליט להתחתן עם אחות של אבא שלו? מה אכפת לו? תחתן! מה אכפת לי? מה זה מפריע לי? מה אכפת לכותב התורה אם עכשיו פעם בשנה יהיה לך פירורי לחם בבית? מה עכשיו לחפש, אז היה נרות, צריכים לחפש עם נרות שאין חמץ. מה אני אכפת לי? אני עכשיו כתבתי ספר שקרי. אני רוצה להשתלט על העם, רוצה כסף, רוצה כבוד. אני חושב שאני הכי חכם, אני רוצה לשלוט בהם, אני רוצה להציל את העם. המצאתי ספר ואני טוען שאלוקים מינה אותי. האם אני אביא להם מצוות שהם יבינו ויואבו, או שאני אביא להם דברים נגד השכל שהם ימרדו בי? למשל, אחד נשוי לדודה שלו. אני מביא לו עכשיו ספר תורה, הוא פותח את התורה, ערוות דודתך לא תגלה. דודתך היא, אסור לך לשכב עם דודה שלך. מה, אני נשוי לה, יש לי 4 ילדים. מה אני עכשיו אעשה? גרש, אין ברירה. עכשיו אלפים נשויים לדודות שלהם. משה מביא להם תורה. זה קרה להם. קרה, קרה. ואתה יודע מה שהכי מצחיק?
מי היה אמא של משה? יוכבד. מי היה אבא שלו? אמרם. יוכבד היא דודה של אמרם. משה מביא תורה, אסור לך להיות עם דודה שלך. מי אמא שלו? דודה של אמא שלו. תגיד לי, אני שואל לך שאלה. בן אדם שהמציא תורה שקרית, הוא יכתוב על עצמו שהוא מגמגם בתורה, כבד פה וכבד לשון? הרי אם אדם ממציא ספר ועושה את עצמו נביא, סימן שהוא רודף כבוד. איזה אדם? אתה ראית מילת גנאי על מוחמד בקוראן? ראית מילת גנאי על יושקה בנצרות? ראית מילת גנאי על בודה בבודהיזם? בחיים לא. תגיד מילה בערבית נגד מוחמד, שורפים אותך ואת כל המשפחה שלך. תסתכל בתורה. אדם הראשון חטא, חווה חטאה, קין רוצח, נוח קטן אמונה. ממשיכים, אברהם צריך לשקר, להגיד ששרה זה אחותו, לא מתבייש, קוטלים אותו. יצחק, תראה איזה בן יש לו. אברהם, תראה איזה בן יש לו, ישמעאל, פרא אדם. שרה עמדה את הגר. כן, תראה, שרה מענה את הגר. איזה, תסתכל, יצחק, נולד לו בן עשיו. עשיו, הבנות של לוט, גילוי עריות עם אבא שלהם. ממשיכים, יעקב אבינו, תסתכל, יעקב אבינו, את כל הסיפור שלו, יש לו בת, דינה, אונסים אותה. הבנים שלו, שמעון ולוי, הולכים, הורגים את כל הזה, נקמה. כן, שים לב, אשתו רחל מתה בגיל צעיר, כל מיני דברים מדהימים, עשיו רוצה להרוג אותו, בורח, מתחבא, סיפורים, הולך למצרים, כל דבר רע שאחד מהאנשים בתורה עשה, התורה חשפה אותו, כי התורה זה מסמך אלוקי אובייקטיבי, אין פה פוליטיקה ומכניסים מתחת לשטיח. ספרים שקריים שהגויים כתבו, לא כותבים מילה רעה אחת על הגיבורים שלהם. בתורה, דוד המלך, קוטלים אותו. שלמה המלך, והיה עשרה בעיני השם. כל המלכים כמעט, קוטלים את כולם. כולם, משה רבנו, נענש, כבד פה, כבד לשון, לא נכנס לארץ. מגמגם, אהרון, מתו שני בניו, נענש, לא נכנס לארץ. מרים, נענשה, דיברה לשון הרע, קיבלה צרת, לא נכנסה לארץ. מה אתה מבין מזה? הכל אמת. זה מה שהיה. מי היה כותב? תגיד, מישהו היה מעיז לכתוב נגד משה רבנו לשון הרע. אם משה המציא את התורה, מה הוא כותב על עצמו שהיה לו שני בנים לא יוצלחים, שלא היו ראויים לרשת אותו? הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא יירש בנך אותך, אלא יהושע בן נון, התלמיד שלך. כל בן אדם רוצה שהבן שלו יירש אותו. מה עכשיו? יש לי תלמיד, עם כל האהבה שלי אליו בישיבה. יש לי בן, אני רוצה שהוא יהיה המלך. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, הבנים שלך לא מתאימים, זה יהושע מגיע לו. כל מיני דברים מדהימים. כן, אתה... נכון, אז אני מראה לך מה... לא, אל תדאג, בעולם הבא משה... הקדוש ברוך הוא אמר לו, רב לך. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, רב לך, המצלמה, רב לך. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תדאג, אתה מסודר בעולם הבא. הוא עצמו קבע. בואו רק נסכם, נסכם. עכשיו אנחנו שבועיים לפני יום הדין. די, אני אומר לכם בתור אחים, אנחנו לא אנשים זרים. אנחנו יושבים פה חברים, זה לא אנשים זרים. מספיק עם החיי בלוף האלה. אתם בסוף תשלמו על זה ביוקר, חבל עליכם. זה, אתם לא מטומטמים, אם הייתם מטומטמים, אם הייתם בסוף העולם, מה נעשה איתם? אלה אבודים. אין עם מי לדבר. יש כאלה אנשים דרך אגב, שאין מה לדבר איתם. כבר נשואים לגויות, וכל הגוף שלהם קעקועים, ופירסינג פה ופירסינג שם, ומסוממים ומזריקים. אומרים לי, בוא תחזיר אותם בתשובה. אני אומר, המעמד שאני צריך לשים על אחד כזה, אני מחזיר בזמן הזה 100 אחרים. איפה יש לי עכשיו זמן להתעסק עם אחד כזה? אבל אתם ברוך השם לא במצב הזה. אתם כבר מסורתיים, כבר קרובים. אתם כבר לפני שבאתי ידעתם שהתורה אמת. רק מה? אתה יצרה כל הזמן מכניס אותך לתרדמת. בסדר, יהיה בסדר, כשבחור רחמן, אין לך מה לדאוג, אין כזה דבר. הקדוש ברוך הוא לא יכול לתת הנחה לאף בן אדם בעולם, לא יהודי ולא גוי. כל מה שמגיע לו הוא חייב קבל. והסיבה היא פשוטה מאוד. הקדוש ברוך הוא מגדיר את עצמו כשופט שהוא צדק, אל האמת והצדק. עכשיו, אם יש בן אדם אחד שומר שבת, הנה ארז, חזר בתשובה, ראה את האמת, הלך כמו שצריך, בלי חוכמות. זו האמת, זרק את השטויות, התחזק, בא לשיעורי תורה, מה שהוא היה לפני שנה ומה שהוא היום זה 1,000 דרגות. יש אחרים ששמעו מה שארז שמע ועוד יותר אפילו. וממשיכים בחיי בלוף. עוד שבת מחללים ועוד אחת ועוד פעם מסעדה לא כשרה ועוד פעם ועוד פעם. עכשיו הנקודה היא כזאת.
אחרי 50 שנה, ארז בן 100, אחד מכם בן 100, נפטרים מן העולם. מגיעים לשמיים, הוא כבר 60-70 שנה שמר שבת, שמר צניעות, מקווה, טהרת משפחה, חינך את הילדות שלו להתלבש צנוע, כל מה שצריך, תפילין כל יום, בא לתפילות, הכל, ואתם, כרגיל, שלושת רבעי חילונים, עוד פעם מסעדה לא כשרה, עוד פעם סיגריה בשבת, עוד פעם טלפון בשבת, עוד פעם טלוויזיה בשבת, עוד פעם נוסעים לים בשבת, עוד פעם ים מעורב, בחורות ערומות מול העיניים, הילדים שלך קטנים, זה מה שאתה מראה להם. ממשיכים בחיים שלכם של היום יום. אחרי 60 שנה שהוא מתאמץ ועובד על עצמו, ואתם חופשי, איך אומרים? על הבעל היד. האם זה ראוי שהקדוש ברוך הוא יבוא ויגיד, שמע ארז, תודה רבה, כל הכבוד, אתה יהודי ירא שמיים, כי מה השם אלוקיך שואל מעמך, כי אם לאירה את השם, שיהיה לך אירה, היה לך אירה, אתה הולך לגן עדן. מגיע אדון ברנס היקר, אומר, גם אני מאמין בך, נכון? גם אני אוהב את התורה, מה, אני לא גוי, אני מכבד, אני הנה, באתי לשיעורי תורה, כל פעם שהרב בא, כן? אומר לו, אבל אני אשמע לך שאלה. אתה ידעת הכל, ידעת את האמת, היית צריך לעשות כמה שינויים, מאמצים, ונשארת חלל שבת, נשארת אוכל מה שבא לך, נשארת חיי אישות בלי מקווה, עשית את כל הדברים האלה. מה אתה מציע שלך ולבעל תשובה הזה שהרק את עצמו 60 שנה להיות צדיק, עכשיו יהיה אותו סוף? אם יהיה כזה דבר, כל התורה ברגע נהפכת לנייר טואלט, חס וחלילה. לשקר אחד גדול, השקר הכי גדול בהיסטוריה. בן אדם שחזר בתשובה ונהיה שומר שבת ונהיה ישר וצדיק ושומר על העיניים ועושה כל מיני מצוות. ובן אדם שימשיך לעשות נגד השם כל רגע בחייו, יעלה על הדעת ששניהם יקבלו את אותו סוף? זה חורבן לכל העולם. זאת אומרת שחס וחלילה, כשברוך הוא יותר גרוע מחבר כנסת. חבר כנסת מקיים רבע ממה שהוא אומר. זה בעצם מה שאתה אומר, זה שהשם סתם שיקר את כל האנושות. רבי עקיבא הצדיק, ומשה רבנו הצדיק, וכל הצדיקים מהבבא סאלי, כל אלה שלא זזו מילימטר מהאמת, ויתרו על כספים כי הם לא היו כשרים, ויתרו על בחורות כי הם לא היו יהודיות, כל מיני דברים. והחילונים של היום עושים מה שבא להם, הקדוש ברוך הוא נותן להם חמצן, לוקחים את החמצן, משתמשים בזה נגדו, לעשות עבירות. נותן להם מים, שותים מים, מתחזקים, עושים עבירות נגדו. נותן להם אוכל, אוכלים, מתחזקים, משתמשים בזה נגדו. נותן להם אישה, עושים איתה עבירות, לא מקווה, לא צניעות, לא כלום, נגדו. נותן להם ילדים, מחנך אותם להיות גויים, שיסנו את התורה, שאהבו מצעדי תועבה, שאהבו חילול שבת, שיזלזלו ברבנים. השם נותן להם הכל, והם לוקחים את זה מהקדוש ברוך הוא, והופכים את זה לכלי נגדו. ואחרי 60 שנה הם באים ואומרים, מה זה, השם אכזר? מה, אני אלך לגיהנום? איזה מין דבר זה? זה לא פייר. טמטום כזה, מה, איפה אתה חי? פה בית משפט חילוני שופט הומו ארור. בית משפט חילוני, יבוא אחד שרצח אנשים ואחד שהציל אנשים, מגן דוד. אומר לו למגן דוד, תנו לו צלש ועלה במשכורת. הרוצח אומר, גם אני רוצה. שמעתי שאתה שופט נחמד, אדם טוב. גם אני רוצה, הלאה, אלא אתה לוקחים אותך לגרדום. למה? מדינת חוק, מה זה פה? אתה רוצח והוא מציל חיים, מה אתה רוצה אותו סוף? מה זה שבת? מה אומרים בתורה, מה כתוב? ושמרו בני ישראל את השבת. לעשות את השבת ברית עולם. שים לב, מה זה המילה הזאת ברית? הסכם. ברית עולם, לא ברית של 100 שנה או 1,000 שנה, ברית עולם לנצח. ביני, מי מדבר? הקדוש ברוך הוא, המלך מלכי המלכים. ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם. אתם יודעים מה פירוש המילים האלה? בן אדם שומע כזה דבר, הוא צריך להתעלף במקום. איזה פחד. זה שמקיים את כל העולמות, מזיז את כל הגלקסיות, כל שנייה, כל מה שקורה פה בעולם. מיליארדים של פעולות באלפית השנייה, כל שנייה ושנייה, הכל מושגח. טעות אחת קטנה, כל העולם נחרב. אתה יודע מה זה להשגיח על כל פעולה, על כל תזוזה, על כל מילה שיוצא לאנשים מהפה, כל מחשבה שיש להם. לא רק פה, מלאכים, עולמות, כל הבעלי חיים, כל הטבע. אתה יודע מה זה? דבר, מה זה בורא עולם? והוא אכפת לו מה אני הקטן, רמי או ברנס, מה אנחנו נעשה? ואם אנחנו מחללים שבת, זה מזעזע את כל העולמות.
ומכעיס את הקדוש ברוך הוא ומכאיב לו. הקדוש ברוך הוא בוכה על בניו. זה פסוקים מפורשים. בכל צערתם לא צער. שכבר יהודים קבל עונש, הקדוש ברוך הוא סובל בעונש שלו יותר ממנו. כי אבא שמכניס סטירה לילד שלו והוא בוכה בחדר, מי סובל יותר? אבא סובל. אבל אין לו ברירה, מה אני אעשה? הילד הזה יצא נרקומן. אם לא אנחנו נהיה קשוחים איתו, מה עוד שנה הוא יצא ממנו? הבנתם? לכן אני אומר לכם, לסיכום, יש עוד זמן, עכשיו עוד שבועיים יום הדין, אפשר לעשות בתשובה. עכשיו, מה שאפשר לעשות בחודש אלול, אי אפשר בשנה שלמה לעשות. כי זה עכשיו, איך אומרים, זה נקרא מכירת חיסול, סל. הקדוש ברוך הוא אומר, דרשו השם ביותו קרוב. עכשיו אני קרוב, אני קרוב לכם, חודש שלו. כן, אז לכן, מי שעוד לא שומר 100% שבת, יגיד די, מספיק עם השטויות, תקנה פלטה, לא יודע, 100 שקל עולה פה פלטה, ראיתי בסופרמרקט, חבר אותה בחשמל עם שעון שבת, ידלק, נכבה, נדלק, אורות, הכל שעונים, צ'יק צ'ק, שעונים, נדלק, נכבה, הכל. בית כנסת יש בכל שכונה, שבת, פלטה, אתה מחבר אותה לטיימר, אתה מכוון עם הסיכות, ידלק בשבת בבוקר, בשעה כך וכך, זה חם, שם את האוכל. גם זה אפשר. גם אפשר. יש כאלה רוצים לחסוך חשמל. לא רוצים שיהיה דלוק סתם כל הלילה. אני אומר, זה נדלק, נכבה לפי שעון שבת. אין בעיה. אתה מחבר פלטה כל השבת, אתה מחמם עליה את האוכל. נייר טואלט, במקום להשתמש, אתה שם טישו. טישו. מה הבעיה בטישו? נייר טואלט על הקווים, אסור לחתוך במידה שווה. שומעים? לפני כמה שנים מה שאלתי אותך, אני יכול להשתמש במגבונים, אמרתי לי, לא, תסחוט, תשים מה... לפני זה, שלא יהיה סחיטה. לפני זה שלא יהיה סחיטה. בכל מקרה, היום לכל דבר יש פתרון. היום קל מאוד להיות שומר שבת, קל מאוד. יש בתי כנסת בכל פינה, אתה יורד לבית כנסת, פוגש את כל החבר'ה, כולם לבושים יפה, באים, הרב נותן דרשה, קוראים בתורה, פרשת השבוע, הילדים שלך, אתה מרגיש חג, כל שבוע חג. איך החילונים נהנים, ליל הסדר, מתקבצים כולם, זה גם בשבילה משהו גדול. אז אנחנו, יש לנו את זה כל שבוע, מה יכול להיות יותר טוב מזה? אתה בא, שולחן ארוך, חברים, אורחים, ישנים אצלך, אוכלים, דברי תורה, משחקים, מפצחים, משחקים קלפים, שש, ולא יודע מה, העיקר נהנים, נהנים, יש לך זמן לילדים, לאשתך, אתה מנותק מכל הלחץ של החיים, כל רגע טלפון, כל רגע טקסט, אנשים לא יכולים שנייה להוריד את הטלפון מהיד, כל שנייה, מרים מוריד, מרים מוריד. זה משתלט לך על החיים, הורג אותך, אוכל אותך מבפנים. אבל זה לא משנה. כל זה, זה לא משנה. יש עכשיו בורא לעולם. הוא אמר לי שלא תעיז לחלל שבת. כל פעם שאתה מחלל שבת בשבילי זה כמו שרצחת בן אדם. אמרתי פעם לזה אחד, היה ספר בוחרי. אמרתי לו, תגיד לי, ספר זה אסור לחתוך שערות, זה מנתק את השערות מהניקה שלהם. זה כמו לחתוך, לגזום עצים בשבת או דשא. אמרתי לו, תגיד לי, כמה אתה מרוויח בשבת? הוא אומר לי, 100-150 דולר עם הטיפים. אני אומר לו, אתה יודע, כל פעם שאתה עושה ככה עם המספריים, טק, טק, כל פעם זה עונש מוות בסקילה. כל פעם, לא כל השבת. כן, בשבת. אחד, עוד סקילה, עוד סקילה, עוד סקילה. ובסוף ייתנו לך את כל הסקילות האלה בעולם הבא, אתה לא תברח מאחד מהם. בשביל 150 דולר אתה כל השבת תוריק את עצמך 20,000 פעם סקילה? בוא אליי, אני אתן לך לעבודה. 20,000 דולר ביום, לא 100 דולר ביום. אומר לי, מה, איפה יש כזה דבר? אני אומר לו, אני אתן לך רשימה של אנשים לחסל אותם. אני אגיד לך, תחסל אותו, אני אביא לך גם את האקדח, אני אביא לך את המשתיק קול, אני אגיד לך באיזה מקום תתפוס אותו שאף אחד לא יראה. יריעה אחת לראש, 20,000 דולר. תערוק את השני, עוד 20,000 דולר. אומר לי, נו, מה, אתה עושה ממני צחוק? מה, אני רוצח? אומר לו, אתה הרבה יותר גרוע מרוצח. אומר לי, איך הגעת לזה? אני אומר לו, תגיד, מי קובע מי יותר טוב ומי יותר גרוע? אני או אתה? לא אני ולא אתה. יש לעולם בוס, הוא קבע את החוקים. הוא אמר, אסור לרצוח. בטבע מותר לרצוח. הרעיות רוצחים זה ברות, אף אחד לא כועס. כל העולם רוצחים את כולם. אין בעיה. כי אין להם דעת. אין טבע, הם חיים לפי אינסטינקטים. הרי רעב, הוא חייב לאכול. הוא לא מבין שאסור לרצוח. אי אפשר לבוא להגיד לנמר, עשה טובה, תחכה 5 דקות לפני שאתה טורף את הכבש, יש לנו תמונות לצלם, אחרי זה תרז. אפשר לדבר איתו? האדם זה בעל החיים היחיד שיכול לבחור לעשות נגד רצונו. שים לב, החיות גם כן בוחרות. הנמר עכשיו בא, יש לו בשר חי אדום, בשר לבן.
הוא בא, מריח את זה, מריח את זה, מצחן בעיניו זה. הוא בוחר מה לאכול. יש לו שתי נקבות שם. נקבה הזאת עושה לו עיניים, והנקבה הזאת עושה לו עיניים. הוא מסתכל על שניהם, החליט ללכת עם זאת. קופים בוחרים, כולם בוחרים. אלא מה? הם בוחרים על פי איך שהם מתוכנתים. אין אפשרות אחרת. יש להם קודים של תכנות. ככה בורא עולם עשה את העולם. לכן חתול רואה עכבר, הוא רץ אחריו. כלב רואה חתול, רץ אחריו. זה העולם. ככה הם תוכנתים, ככה הם גדלו. בן אדם עכשיו רואה אוכל, מת לטרוף אותו. אני בוחר לא לגעת. למה? כי זה לא קשר. יש בורא לעולם, אמר לי אסור לאכול. זהו. זה החיות לא יכולות לעשות. לכן אני אומר לכם עוד פעם, בסיכום, תעשו את השינוי הסופי. חבל כבר לטחון מים. תתחילו לבוא לבית הכנסת, תתחילו לשמוע דיסקים, יש לנו פה דיסקים. דיסקים מסילת ישרים, כל תכלית החיים. דיסק עם כל ההוכחות, 30 שעות הוכחות, אחד אחרי השני. תגיד בסוף הזו וזו, אני כבר לא רק שיודע שהתורה אמת, זה כבר יותר מדי ברור. זה אין דבר שיותר קל להוכיח אותו. אבל החוכמה היא להשתנות, לא לדרוך במקום. אין, עתיד אדם ליתן דין וחשבון על כל דבר ודבר, אי אפשר לברוח מן הדין. אתה עכשיו עוגר, האוברדרף שלך, החשבון שלך הולך משנייה לשנייה וגודל. בסוף ידפקו לך בדלת יום אחד ההוצאה לפועל, אתה חייב מיליוני שקלים. מה אתה הולך וחוגג עם הכרטיסי אשראי, טיפש? כל שנייה ושנייה זה גודל וריביות וכנסות, עוד מעט יכניסו אותך לבית סוהר ויפוצצו אותך. מה אתה חושב, זה צחוק? תחו לך את כל מה שיש לך. תן, נהנה את הרגע. בינתיים אני נהנה, נוסע לכדורגל ונוסע לים. בינתיים, זה אחד שנופל מבניין 100 קומות, אומרים לו, מה אני עניין, איציק? וואלה, אחלה, איזה כיף, אני מרחף. בינתיים הכל על הכיפק. אדם נורמלי, מה אתה עוד שנייה מתרסק ל-100 חתיכות, איך אתה יכול ליהנות? הבנתם? בן אדם שיודע, אני עכשיו יאכל אחלה סטייק, לא כשר. יפוצצו אותי על זה, אני אשלם על זה ביוקר בעולם הבא. ידונו אותי על זה, אדוני, אתה צריך לשלם על מה שעשית, אתה מורד ובורא עולם. אתה מורד, אמרת לך, יש מספיק אוכל כשר בעולם, תיחנק. כמה שאתה רוצה. למה אתה אוכל דברים שאסור לאכול? אמרת לך, זה מותר, זה אסור. זה טמא, זה טהור. למה? יש יהודיה יפה, יש גויה יפה. למה אתה הולך לגויה? חסר יהודיות? אמרתי לך, תתחתן, תביא ילדים, תחתן, תגדל אותם כמו שצריך, לפי התורה. מה אתה שולח אותם לגנים של הומואים שיעשו מהם סוטים? מה אתה עושה לילדים שלך? מה אתה מקשקש על כל הגוף שלך קעקועים של גויים, שזה מה שהילד שלך יראה ממך? אתה רוצח את הילדים שלך בידיים שלך, אתה שם אותם בגנים של סוטים, של אנשים, השם מרחם, מלמדים אותם שם. ראיתי את המטומטמת הזאת, ליבני, מדברת, לפני כמה ימים הראו לי איזה קטע מנאום שלה, לא ידעתי אם לצחוק או לבכות. הזדעזלתי, אמרתי לעצמי, המטומטמת הזאת כמעט נהייתה ראש ממשלה, זה היה סוף של כולנו. יותר גרוע משואה. מה היא אומרת? היא אומרת, זה שמלמדים את הילדים פה בבתי ספר שצריכים להתפלל לגשם, זה אני עוד יכולה לחיות עם זה. אבל להגיד שהתפילה באמת מורידה גשם, זה אני לא יכולה לחיות עם זה. זה בן אדם עם שכל על הראש. 5 מיליארד אנשים בעולם מתפללים לגשם אלפי שנה, כולם, אנשים הכי חכמים בהיסטוריה. רמב״ם וכל גדולי ישראל, כולם ידעו בתורה כתוב, ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. ומה כתוב מיד אחרי זה? ועבדתם מהרה מעל ארץ הטובה, שוטה מטומטמת. ב5 דקות אפשר להוכיח שכל התורה זה מבורא עולם. ושם יש פסוקים, אם לא תשמעו בקולי, אני אייבש אתכם. לא יהיה גשם. היום מביאים מים מטורקיה, משלמים כמה מיליונים, ומגיעה לך אונייה עם מים. אבל לפני 2000 שנה מה היו עושים? אנשים היו מתים פה בצמה. הכל התייבש. אין חיטה, אין שעורה, אין לחיות מה לאכול. הכבשים רוצים לאכול, אין עשב, לא גודל כלום. אנשים מתים. ככה זה היה. אם לא היה גשם, היו מתחננים, היו בוכים. הגמרא במסכת תענית מביאה, היו חצמים, היו בוכים לגשם. הגמרא אומרת, היה חוני המעגל, היה מתפלל, היה יורד גשם. הנכד שלו, אבא חלקיה, היה לו סגולה, הוא היה מתפלל לקדוש ברוך הוא בבצורת, היה יורד גשם. בתורה כתוב שלא היה מה לאכול, ירדו למצרים. יעקב ובניו ירדו למצרים,
כי לא היה בארץ מה לאכול. היה בצורת, לא גדל כלום. במצרים היה להם שנים טובות. הם אגרו חיטה וסעורה. כל ההיסטוריה מבינים את זה, כל הגויים מבינים את זה, והמטומטמת הזאת שלא יודעת א' ב', לקרוא עברית היא לא יודעת אפילו, שכמעט נהייתה לנו ראש ממשלה תומכת בתואבה הזאת, היא מדברת כאלה דברים, אנשים חסרי סכת, תראו איזה אנשים עומדים להיות פה בשלטון, ואתה רוצה להצביע לשוטה הזה גנץ? איפה השכל שלך אתה? רק למפלגה חרדית, עוד פעם, אני לא אמרתי שהחרדים כולם צדיקים, אני לא אמרתי שאין שחיתויות בפוליטיקה, כל מי ששם יש שם שחיתויות. יש ניסיונות שאי אפשר לעמוד בהם, אל תהיו גיבורים. אם אתה היית עכשיו איש אלמוני ובחרו אותך לפוליטיקה ונתנו לך להיות איזה סגן שר או שר, ועכשיו בא אליך איזה בעל חברת אוטובוסים, אומר לי, שמע, תן לי לקחת את המכרז, אני נותן לך 20 מיליון שקל. אני נותן, תגיד לי חשבון בחוץ לארץ, אני מעביר לך 20 מיליון שקל בעשר שנים הקרובות. כל שנה 2 מיליון. למה? אני ארוויח 30 מיליון בשנה אוטובוסים בכל הארץ. אני אתן לך מעשר מזה. מה אתה חושב? זה קל לעמוד בניסיונות האלה? אז בוא נצא מתוך הנחה שכולם מושחתים. כולם, ימין, שמאל, כולם, ערבים, כולם. אז כיוון שכולם כבר ככה, לפחות ניתן לאלה שנלחמים שיהיה פה תורה, שלא יהיה פה תואבה, שלא יחתנו פה גברים עם גברים. אתה יודע מה יעשו פה? יערסו את המדינה, כל מה שבנו פה אלפי שנה. רוצים להכניס פה רפורמים, אתה יודע מה זה רפורמים? הם מחתנים אנשים עם כלבים, אישה עם סמלת כלה, מתחתנת עם כלב, תסתכל ביוטיוב. עושים בר מצווה לכלב, שמים לו תפילין על הראש, מושיבים אותו על הספר תורה, פותחים ספר תורה, שמים את הכלב על הספר תורה, ואומרים, והם מתחילים לקרוא, ומזל טוב, כאלה אנשים משוגעים, רוצים להביא אותם לפה. אלה, הם אלה שמממנים את, את כל השמאלנים פה דרך אגב. אנשי הקרן, אנשי הקרן החדשה, כל פעם אתה שומע הקרן החדשה לישראל, זה כמו BDS, זה יותר גרוע, הם יש להם מטרה להרוס את עם ישראל, שנתחתן כולם עם גויים, שכולם פה יהיו הומואים, שהפלסטינאים השתלטו פה על המדינה, זה מה שהם עושים. וגם זה אחד מהם. כל אנשי השמאל הם כולם בתוכם. גם אלה שלא רוצים שהמדינה תיחרב, הם לא עומדים בניסיונות, הם מקבלים תקציבים אדירים. נותנים להם 30 מיליון שקל בשנה, מחלקים להם. תעשה כך וכך בכנסת, תקבל ממני כך וכך תקציבים. הם שולטים, יש להם הרבה כסף לערורים האלה, והם שולטים לך פה, מכניסים לך את כל אנשי מרץ. תסתכל איזה אנשים יושבים בפנים. תעבור אותם אחד אחד, תראה מה הדעות שלהם, אתה לא תאמין. אנשים שמחבלים פה, דרסו פה אנשים מסכנים שעמדו פה בתחנה, דרסו אותם, הם הולכים לנחם אותם בסוכות אבלים, מקבלים אותם כמו מלאכים, באים, יושבים עם אבא של המחבל, אומרים לו, משתתפים בצערך? למה אתם לא משתתפים בצערם של הארבע ישראלים המסכנים שרצו ללכת לבית ספר וקיבלו מכונית בפנים? מה אכפת? לא אכפת להם הם בכלל. ערב רב גמורים, אויבי ישראל שונאים. זה גנץ, מה גנץ אומר לך? תהיה פה ממשלה חילונית. מה פירוש? נחתוך את התקציבים לתורה, לא רוצים תורה. נעשה גזרות, נתמוך בבית המשפט. בית המשפט כבר קבע, אסור לעשות אירועים בהפרדה. אי אפשר, כן, אי אפשר יהיה לעשות חתונה חרדית. אי אפשר יהיה צניעות. אי אפשר יהיה לעשות הופעות לחרדים. עוד מעט הם ישלחו לך פקחים ושוטרים לבית הכנסת. ייכנס לך איזה פקח בשבת לבית הכנסת עם הוקי טוקי. סליחה. מה שאתם עושים פה זה נגד החוק. הנשים פה יושבות למעלה, גברים פה, 2,000 שקל דוח. פעם הבאה... יקרו לזה הדרה. כן, עכשיו הם כבר עושים את זה, מה אתה עושה ככה? מה, שכחת שעכשיו באפולה אסרו לעשות הופעה בהפרדה? אז עוד מעט גם... אתה לא מבין, הם אומרים שהחוק הוא שאם אתה מפריד בין גברים לנשים, אתה פוגע בנשים. כאילו גזענות. אף על פי שהנשים החרדיות אומרות, אם לא תפריד אותנו עם הגברים, לא נבוא להופעה. לא נבוא לבית כנסת אם זה מעורב. הם לא מעניין אותם התורה. אנחנו פה קובעים, ואנחנו נקפה עליכם. אתם תעשו הפרדה בין גברים לנשים, זה נגד החוק. זה מתחיל בהופעה, עוד מעט יבואו לחתונה, ועוד מעט יבואו לך לבית כנסת. אתה תשב בחתונה, נשים פה, גברים פה, הרב ירצה לקדש אותך, הבן שלך עומד תחת החופה, ייכנס לך איזה פקח, סליחה, אתם עוברים על החוק. זה מה שיהיה פה. מה אתה חושב היוונים מצות? עכשיו זה כבר קורה. כרגע אין להם עוד את הכוח. אם אתה, אנשים כמוך תמימים, ייתנו להם את הכוח, אתה יודע מה, אתה תגיע מול הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יגיד לך, אתה לא מתבייש? אחרי שאתה יודע שאני קיים.
אחרי שאתה יודע שהתורה היא אמת, אחרי שכל סבותיך כולם היו שומרי מצוות עד משה רבנו, אתה נתת כוח לשונאי ישראל, שונאי התורה שמצהירים שהם רוצים להרוס את התורה שלי, לעשות כאן... זה הפחדות, זה דברים שלא. לא, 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 זה 100% אמת, לא הפחדות, זה מציאות. תגיד לי, ליברמן, ליברמן, רגע, גנץ, גנץ יעשה ממשלה עם לפיד וליברמן. בואו נראה מה הם מצהירים כרגע. עוד לפני שנכנסו לזה, ליברמן אומר, ליברמן אומר, פה אנחנו נחתן יהודים עם גויות על פי חוק. אין לי שום בעיה, אתה רוצה לחתן עם גויה? חייבים לחתן אותך פה, אין כזה דבר ללכת לקפריסין. כל הרוסים הגויים יקבלו כאן תעודה ויוכלו להתחתן עם יהודים. תוך 3 דורות אף חילוני פה לא ידע אם הוא יהודי או גוי, שיהיה לך ברור. ליברמן מה אומר? יחתנו פה כהנים עם גרושות, יחתנו פה יהודים עם גויים, יחתנו פה הומואים, יחתנו פה הכל. יבוא לך עכשיו זוג, זה בעלי. תן לו פנסיה, תן לו הכל מהמדינה, הכל. זה יהיה חוקי סדום פה. לא יקרה. זה קורה כבר עכשיו, מה זה לא קורה? יכול להגיד מה שאתה רוצה, אבל זה קורה במציאות. זה קורה במציאות, מה? אבל מפרסמים לך, ישראל חילונית. ישראל חילונית, אני חילונית. אומר לך, כן למדינה יהודית, לא למדינת הלכה. אתה יודע מה הפירוש לא למדינת הלכה? לא למדינת הלכה, כל ההלכה של העם ישראל נגד החוק של ישראל. כל ההלכה, אתה רוצה עכשיו שחיטה. עוד מעט יגידו לך, אסור לשחוט. זה ברברי. מה אתם שוחטים פרות? תהרגו אותם עם חשמל. אבל אמרו על ברית, על ברית מילה. עוד מעט על ברית מילה יגידו, זה ניסיון לרצח, זה נגד חוקי המדינה. תחשוב רגע, אם הם בשיטתם שאין תורה, ואין בורא לעולם, והיה סתם פיצוץ, ובאנו מהקופים, והם שונאים דעת, הם מסתכלים עלינו כברברים, שבאנו מהג'ונגל, ככה. רגע, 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 אבל אתה לא מבין, גנץ, גם אם הוא טוב, עם מי הם השותפים שלו? משמאלו לפיד? מימינו ליברמן? מה אכפת לי מגנץ? הוא לא יכול לזוז מילימטר בלי השותפים שלו. אז על אחת כמה וכמה. אם אתה רואה שיש לו אישה דתית והוא מדבר דברים של נאצי, מה זה אומר לך? במה? במה החרדים? קודם כל יש לי חדשות בשבילך. מה יש יותר משתמטים, חרדים או חילונים? חילונים. הרבה יותר. שמעת אי פעם בטלוויזיה חילונים משתמטים? לא. אוקיי, תגיד לי, ערבים שגדלו פה במדינה. רגע, רגע, תקשיב טוב. החילונים ממש הולכים נגד. תקשיב טוב. לא, לא. קודם כל החרדים המון מהם מתגייסים. המון, המון מהם. זה אחד. דבר שני, דבר שני. כן. קודם כל, המון המון חרדים בעלי תשובה, הם הולכים למילואים כרגיל ומתגייסים והכל. אבל תשמע טוב, החרדים מתגייסים גם לדברים אחרים. לזקה, ללוויות, לכל מיני דברים שאף חילוני לא מוכן לעשות. אבל חכה רגע, יש דברים אחרים שאתה לא יודע. אתה אי פעם שמעת שמישהו אומר למה הערבים שנולדו פה במדינה ומקבלים את כל הזכויות וביטוח לאומי וכל מה שאתה מקבל הם מקבלים, ועל כל ילד הם מקבלים מענק, למה הם לא עושים שירות לאומי? למה הם לא מנקים את הכבישים? למה הם לא צובעים? למה הם לא סוללים כבישים? למה הם לא מנקים... לא, הם עובדים בשביל כסף. הם לא חיילים, הם לא שירות לאומי. הם עובדים מגיל 18, אחמד בא, מקבל 500 שקל ליום. גם החרדים מוכנים תמורת 500 שקל ליום לעבוד בצבא. מה השאלה בכלל? פה השאלה עכשיו הם יתגייסו בהתנדבות או לא, זו השאלה. עכשיו, על הערבים מילה אתה לא שומע, יש לך פה 1.5 מיליון אזרחי ישראל. למה שהדתיים עושים טוב לערבים? למה? הסתכלת פעם בפילוג של ההצבעות, במגזר המוסלמי, הערבי, נו, מה? מה הם מצביעים? לא. אתה יודע כמה מצביעים יש בהם תוכם לש"ס? אתה יודע למה? אני אגיד לך למה. כי מה שש"ס עושה, זה טוב למה שכל מרובות ילדים. אני אגיד לך למה. או, יפה מאוד, אמרת בדיוק את האמת. בול צדקת. ש"ס מביאים בממוצע 6, 7, 8 ילדים, גם דגל התורה. חילונים מביאים ילד וכלב. הבנת? עכשיו שמע טוב. יש כמות מינימלית של ילדים שצריכים להיוולד פה בכל משפחה, כדי שלא ניכחד כעם תוך 2 דורות. אם לא היה חרדים, לא היינו נשארים, שיהיה לך ברור. בכמות הילודה היום, יש מדינות באירופה שמולכות אחורה. עכשיו תקשיב טוב, המוסלמים מביאים 8 ילדים בממוצע פה בארץ, תושבי מדינת ישראל.
אם לא יהיה חרדים שיגדלו ילדים, שיביאו הרבה ילדים, תוך שתי דורות לא יהיה עם ישראל. שיהיה לך ברור. כל הסיבה שיש עם ישראל זה אך ורק בזכות החרדים, שבמשך כל הדורות הם הולידו הרבה ילדים. אם נהיה תלויים בכאלה שמביאים ילד וכלב, תוך שתי דורות לא יישאר פה עם. גם ככה כמעט כל החילונים בעולם מתחתנים עם גויים. 70% בארצות הברית מתבוללים. גם אלה שכבר הביאו ילד וכלב או שני ילדים וכלב, מה יוצא מהשני ילדים האלה? מתחתנים עם גויים וגויות. באים לחוץ לארץ ומתחתנים עם גויים. אין בעיה לחילונים מתחתנים עם גויים. עבדה הבושה. לא רק זה, אחת התחתנה עם מוחמד, עוד עשתה הזמנות בראשון לציון, לפני שנתיים. אתה זוכר את זה? סגרו לי את הדף פייסבוק בגללה. אתה יודע מה, אני שמתי צילום של ההזמנה שהם שלחו, וסך הכל כתבתי, פעם הייתה בושה, עבדה הבושה. לא כתבתי תתביישי, לא כתבתי תמותי, לא כתבתי התבוללות, לא כתבתי אחת מעיזה להתחתן עם גוי, כלום. רק כתבתי משפט מנומס. פעם הייתה בושה, קוד שולחים לי פייסבוק, חודש סגרו אותי. זה ניגוד לזה, כנראה שהם חשבו שזה גזענות. בכלל לא דיברתי על ערבי. כמעט גם את הרב רונס אגור. כן, כן. מה אני מסביר לך? אז הנקודה היא ככה, שמה. בנוכחות, במציאות הנוכחות שיהיה לך ברור, אם אתה לא תצביע וכל שאר המסורתים לא יצביעו בעד החרדים, בסופו של דבר הם לא יישאר מהם זכר. כי הנכדים שלך, אם אתה בעצמך לא חוזר בתשובה ולא תיתן כוח לאנשים שנלחמים להשאיר את המדינה הזאת יהודית, בעוד שתי דורות לא יהיה עם ישראל, לא יהיה עם ישראל. יהיה קבוצה של חרדים שיאלצו לברוח פה מהארץ, לחיות באמריקה באיזשהו גטו, כמו שיש כמה גטאות כאלה בעולם, ופה הערבים השתלטו לך פה על המדינה, ישחטו פה את כל השמאלנים. קודם כל ישחטו פה את כל השמאלנים, אתה יודע למה? אני אגיד לך פשוט מאוד למה. הערבים יגידו לשמאלנים, תודה רבה שעזרתם לנו להשתלט על המדינה, מודים לכם מאוד. עכשיו אנחנו מוציא, בדיוק, אנחנו עכשיו נשחט אתכם אחד אחד. למה? אם אתם בגדתם באחים שלכם, בעם שלכם, אז בטוח שאתם, אנחנו לא רוצים אנשים כמו אתכם בינינו. ישחטו אותם אחד אחד, זה מה שיהיה. הבנת? עכשיו אני אומר לך, באמת, אני לא אומר לך שום הפחדות, אני מתאר לך מציאות בשטח, היא כבר התחילה. זה לא דמיונות. אם הייתי אומר לך את זה לפני 30 שנה, זה באמת היה נשמע דמיונות. היום זה התחיל. היום מביאים לך קוקסינל. קוקסינל, היה גבר, נהיה אישה. יושב עם הילדים, אני אראה לך את הסרטון. רבותיי, אין שום בעיה, אבא ואבא. אתה יודע שעכשיו בתפסי בחירות, אין יותר אבא ואמא. הורה אחד, הורה שתיים. הופכים פה באופן רשמי את המדינה לסדום. מה קרה בסדום? אני אסביר לך שתבין. תמיד היו רשעים. תמיד היו חוטאים. תמיד היה הומואים בעולם, תמיד היה גילוי עריות, תמיד היה פדופילים, תמיד היה אנסים, הכל תמיד היה, תנ"ך מלא בסיפורים. דבר אחד לא היה, אף פעם לא הפכו את חוק המדינה באופן רשמי לחוקי סדום. פעם אחת זה קרה בתקופת סדום ועמורה, והקדוש ברוך הוא שרף את כולם, שרף את כולם, כמו שמתואר בתנ"ך. עכשיו יהפכו פה את המדינה למדינה שכל החוקים שלה הם בכוונה נגד התורה, הקדוש ברוך הוא ישרוף את כולנו פה, מה אתה חושב? כולנו נשרף. מה, אתה חושב הקדוש ברוך הוא יש לו בעיה לעשות עוד שואה? מה, כבר הייתה שואה לא מזמן. אתם רוצים מדינה של הומואים? אתם רוצים פה מצעדי תועבה? אתם רוצים לחתן יהודים עם גויים? אתם רוצים לאסור שחיטה כשרה? אתם רוצים לאסור ברית מילה? אתם רוצים לאסור הפרדה גברים ונשים? בקיצור, לא השארתם כלום. הפכתם את המדינה לסדום, אני שורף את כולכם. יורידו עלינו פצצה, 1,000,000 הרוגים בדקה. זה מה שיהיה בסוף. כתב בתורה את השואה, לא? זה, בתורה, בפרשת וילך, מתואר שהשם אמר למשה, יום אחד אלה יבגדו בי ומרדו בי, אומרים אין אלוקים בקרבנו, אני אשלח עליהם את הגויים, והגויים לא ישאירו מהם זכר, ובקטע הזה כתוב, המילה השואה מוצפנת בדילוג שווה. השואה. היי, 49 אותיות שין, 49 אותיות וו, 49 אותיות א', 49 אותיות היי. המילה השואה מוצפנת בפרשת וילך שמתארת שואה. מתארת שואה. הבנת? תשמע, אני לא סתם אומר לך את זה. אני עוד פעם, אני לא בפוליטיקה. כמה פעמים הציעו לי? לא מתערב בפוליטיקה. עכשיו, לא רק זה גם, לא רק זה. עכשיו אמרו לי, תשמע, תדבר אל המסורתיים. עשיתי סרטון, זה הגיע לכל הארץ עכשיו. בימים מאות אלפים ראו אותו.
שמע טוב, אמרו לי תדבר בעד מפלגה כזאת או בעד מפלגה, אני אמרתי אני לא מדבר בעד שום מפלגה, אני לא תופס כיוונים, לא כלום, אני מדבר בעד התורה. לא אכפת לי ספרדים, אשכנזים, כל מי שרוצה שתהיה פה מדינה יהודית, רוצה למנוע את התועבות, רוצה למנוע את ההתבוללות, רוצה להשאיר את המדינה יהודית, תצביעו לו. אני לא במפלגה הזאת ולא באזור, אני לא מקבל מאף אחד מהם כלום, ואין לי העדפות. מצידי, מי שאתה רוצה תצביע. אתה חושב שאלה יותר מושחתים מאלה, אז תצביע לאלה, מה אכפת לי? העיקר בתור בן אדם, כל יהודי פה שאכפת לו מהקדוש ברוך הוא אפילו קצת, יש לו רק ברירה אחת, לשים בקלפי, להגיד ריבונו של עולם, אני לא דתי, אתה יודע, אני לא דתי. אני שם לכבוד הרב עובדיה, אני שם לכבוד הרב אלישיב, מה זה משנה? אני שם למפלגות שהקימו אותם גדולי ישראל. הרב עובדיה כמה הוא בחר להצביע לש"ס. מה הרב עובדיה, חברי, אנשי ש"ס הם בנים שלו? לא. מה הרב עובדיה רצה? רצה שיהיה פה בתי כנסת, נהיה אלפי בתי כנסת. מקוואות, יש בכל עיר, בכל רחוב. רצה ישיבות, יש ישיבות. אם לא הוא, מה היה היום? מה זה, אני בימים שלנו היה את הדברים האלה? בקושי בית כנסת שניים היה בעיר. בת ים היה מרום ישראל, ובתחכמוני חצי בית כנסת, וזהו. זה כל מה שהיה. היה עקיבא, מה קרה? בני עקיבא. לא בני עקיבא. תכלס. היום בכל פינת רחוב. היום כל שכונה יש בית כנסת. יש יהדות. יש יהדות היום, אבל עוד פעם אני אומר לך, אנחנו... תחיל להתפלל אצל הבן שלו, אברהם יוסף. יפה מאוד, אז אני אומר לך, היום תשמע טוב, אנחנו היום בסכנה, זה לא עניין של דתי חילוני, זה עניין, נשאר יהודים, או שזה יהפוך למדינה של שמאלנים וערבים והומואים. זה מה שקורה פה היום. להצביע לגן שהולך עם ליברמן ולפיד, פירושו להגיד, אני בעד נישואי גברים עם גברים, אני בעד התבוללות, אני בעד נישואים מזרחיים עם כל מיני אנשים שהתורה אומרת שאסור, אני בעד קיצוץ לישיבות, שמצידי לא תהיה תורה, אני בעד תחבורה בשבת, ששבת יהפוך ליום חול. יום חול לגמרי. מה אתה חושב? אתה יום אחד תעמוד מול הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא יגיד לך, אתה אשם במה שקרה במדינה. אתה תגיד, אני? אני הרי בעד התורה, אני שומר חצי שבת. אני באתי לשיעור תורה, ישבתי 3 שעות, קדחו לי במוח. אני לא אנטי תורה. הקדוש ברוך הוא יגיד לך, עד רבה, אתה יותר גרוע מהחילונים האבודים. כי אתה ידעת את האמת, ידעת שאני קיים, ידעת שאני שונא את האנשים האלה, ובכל זאת הצבעת להם. מה תענה? תחשוב, חומר למחשבה. שתגיע לשם. לא, אל תהיה טיפה. שתגיע לשם כבר מצבך יהיה אנוש. תודה רבה לכם רבותיי, לילה טוב. כמה ג'יגרס? ראית הצלם מתעורר?